יישר כוח. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת כי תבוא, שנת תשפ"ג. נקדיש את השיעור לרפואת הרב רפאל שלמה בן שמחה, הרב ישי בן מרים, לרפואה שלמה בתור שאר חולי ישראל. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת כי תבוא היא פרשה שפותחת במצוות ביקורים, המצווה המיוחדת של מצוות ביקורים, אחד משלושת הדברים שעליהם נאמר ראשית, כמו שחז"ל הקדושים אומרים, חוץ ממה שרש"י מביא בתחילת חומש בראשית, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, כותב רש"י בשביל ישראל שנקראו ראשית ובשביל התורה שנקראת ראשית. אבל במדרש אומרים חז"ל עוד שלושה דברים שנקראו ראשית, שעבורם היה כדאי לברוא את העולם. בזכות שלושה דברים נברא העולם, בזכות חלה, בזכות מעשרות ובזכות ביקורים. ומה המיוחד באלה? שכולם נקראו בשם ראשית. מעשרות, כמו שכתוב, ראשית דגנך. חלה, ראשית הריסותיכם. ביקורים, שנאמר, ראשית ביקורי אדמתך תביא בית השם אלוקיך. מצוות הביקורים התייחדה בכך, כמו שכבר דיברנו כמה וכמה פעמים, נעשתה בכנופיה גדולה. היו עולים לירושלים הרבה אנשים ביחד, כמו שהרמב״ם מביא בהלכות ביקורים, כמו שהמשניות מביאות בביקורים. כל אנשי מעמד מתכנסים לעירו של מעמד, כל האנשים שהיו מתכנסים ביחד ועולים ביחד לירושלים, והחליל מכה לפניהם, היה תזמורת מנגנת, בית השם נלך, שמחתי באומרים לי בית השם נלך. וכך עד שהיו מגיעים לירושלים, כמספר הבאים לירושלים, כך מספר המקבלים את פניהם. וכל בעלי אומנויות שבירושלים, ברגע שהם הגיעו לירושלים, כל בעלי אומנויות היו עוצרים ממלאכתם ועומדים בפניהם ומקבלים את פניהם ושואלים אותם מהיכן באתם, מי אתם, עושים להם קבלת פנים ברוב העם. וצריך להבין שבילא חקלאי שיש לו ברוך השם, הוא מגדל רימונים, הוא מגדל ענבים, ויש לו כמה מאות דונמים של כרמים או כמה מאות דונמים של רימונים, אז זה עיקר פרנסתו. אז אם הוא רואה אשכול שביקר, רימון שביקר, הולך ומביא, קושר עליו גמי ומביא אותו לקדוש ברוך הוא, אז זה ודאי מובן. אבל שחז"ל הקדושים אומרים שהתורה מצווה אותנו ולקחת מראשית כל פרי אדמה אשר תביא מארצך, כאשר התורה מצווה אותנו ראשית ביקורי אדמתך תביא בית השם אלוקיך, זה לאו דווקא חקלאי, זה גם אדם שיש לו וילה, ובווילה הזאת הוא מגדל שתי עצי רימונים ושתי עצי תאנים, וגם יש לו בחצר, גם על החנייה של הג'יפ שלו, יש לו גם מסתרגים לו שם גפנים, אז יש לו ברוך השם גם זה וגם זה וגם זה. האדם הזה מוריד את שני, קושר גמי על הרימונים וקושר גמי על הענבים ועולה לירושלים להגיד תודה רבה. אז בשלם החקלאי שמגדל מאות דונמים, מובן. אתה מדבר איתי על אדם בודד שעובר לפרנסתו בתור רופא שיניים או עובר לפרנסתו בתור רופא אף אוזן גרון, וברוך השם יש לו קליניקה בבית, הולך וקושר גמי על העצים הללו ויוצא לירושלים להביא את הביקורים. ההליכה לירושלים, הוא היה גר בצפת, הוא היה גר במגדל העמק, הוא היה גר בעפולה, זה מרחק שיכל לקחת שבועות, כי חז"ל הקדושים אומרים שכל אנשי מעמד מכנסים לעירו של מעמד ולא הולכים יותר משתי ידות ביום, ותזמורת מכה ולנים ברחובה של עיר. זה נעשה בתהלוכה מעין הכנסת ספר תורה, כולם היו הולכים ביחד ורוקדים. חוץ מזה שאתה חושב על העניין הזה שאנשים ביטלו תורה בשביל זה. אנשים הלכו ורקדו כל היום, זאת אומרת, ביטול הזוהי קיומו, אנשים עשו את המצווה הזאת בשמחה גדולה, עלו לירושלים, אבל כל זה היה שווה לא רק בגלל המצווה שאנחנו מקיימים, אלא יש כאן רובד נוסף. מה הרובד הנוסף שיש שם? כל אדם שהביא ביקורים וגמר לומר מצוות ביקורים, וגמר לומר מקרא ביקורים, היה שומע מהקדוש ברוך הוא להתראות בשנה הבאה. ברכה שהקדוש ברוך הוא בירך אותו, כן תזכה לשנה הבאה. מי לא מוכן ללכת, וברוך השם לזכות למתנה הזאת, שהברכה של הקדוש ברוך הוא כן תזכה לשנה הבאה. אנשים מוכנים לבוא מחוץ לארץ לקבל ברכה מרב או אדמו"ר,
לשנה טובה ומתוקה, וכאן אתה מקבל הבטחה מהקדוש ברוך הוא, כן תזכה לשנה הבאה, דבר נפלא ביותר. אז אין לך אחד שלא היה עושה את הפעולה הזאת להביא ביקירול לירושלים. מעבר לכך, יש לנו גם בפרשת השבוע 98 כללות, כאן בפרשת השבוע כפול ממספר הכללות שנמצאות בפרשת בחוקותיי, וה-98 כללות האלה, אומרת הגמרא, המטרה של הקריאה שלהם, כדי שתכלה שנה וכללותיה. יש פיוט שאומרים אותה בכניסת ראש השנה, פיוט שחיבר אותה רבי אברהם חזק, ושם זה מסתיים, תכלה שנה וכללותיה, תחל שנה וברכותיה. פירוש הדבר, עצם קריאת הכללות, אומר הספר תפארת שלמה, כמו בחינה של ונשלמה פרים שפתנו בקורבנות, אותו דבר גם באמירת הכללות, שאתה אומר את הכללות, שזה בחינה של ונשלמה פרים שפתנו. אז קוראים את הכללות כדי שתכלה שנה וקהילותיה, אבל צריך לדעת שמה שהגמרא מתכוונת זה תקנתו של עזרא הסופר. בזמן עזרא הסופר היו קוראים את ספר התורה, אחת לשלוש שנים מסיימים את ספר התורה. אז אף פעם לא יצא פרשת כי תבוא לפני ראש השנה, ואף פעם לא יצא פרשת בחוקותיי לפני חג השבועות. אז היו מוצאים ספר תורה מיוחד, קוראים ספר תורה וקוראים בו כללות, ואחרי זה מחזירים את הספר תורה להיכל, כמו שמוציאים ספר תורה בראש חודש, כמו שמוציאים בפרשת זכור, פרשת פרה, הוציאו ספר תורה וקראו בו כללות. והמטרה שלהם, של הכללות האלה, שקוראים אותם לפני ראש השנה, להכניס את עם ישראל למוריו הפחד מיום הדין. עזרא הסופר, כך כתוב בספר נחמיה, הוציא ספר תורה בראש השנה, וקרא בו כללות בראש השנה, ועם ישראל נחרד מאוד. לקרוא כללות בראש השנה, הרי כולנו יודעים שרי שטה סימנה לכולה שטה. על תחילת השנה לקרוא כללות, עם ישראל נחרד מאוד, מה קורה כאן, מה פתאום עושים את זה? והסיבה הייתה, הסיבה פשוטה מאוד, הסיבה הייתה, כדי להכין את עם ישראל לראש השנה, הייתה אווירה יותר מדי מרוממת, אנשים הרגישו יותר מדי פרילך, הוא רצה מה שנקרא קצת, להביא להם את המשמעות של ראש השנה, כמו שממליכי מלך אומר, תגמרא, שום תשים עליך מלך שתהיה אימתו עליך, אז יהיה אימה עליך, תהיה עליך אימה. אז מלך מובן טוב מאוד, הפחד שיש לנו מראש השנה, ולכן קוראים את הכללות, א' כל, שאדם ידע. אבל אחר שאדם מפחד, אם אדם נכנס בו פחד מיום הדין, והוא מבין את העומק של ההמלכה של הקדוש ברוך הוא, שצריכה להביא את האדם למורה בפחד, לאחר מכן כבר אומר משה רבינו פרשת שבוע הבא, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, שמעתם מהכללות, הוריקו פניכם, עכשיו תדעו לכם, אין לכם מה לדאוג, הרבה יחסתם לפני המקום, ולא עשה עמכם כליה. אז אם לא עשה איתנו כליה, אז למה אמרו מהכללות? כדי להכניס אותנו לאווירה הזאת, זה גם מה שעשה עזרא הסופר, כמו שמופיע בספר נחמיה. אחרי שהוא קרא את הכללות וכולם נכנסו לפחד, הוא אמר, רבותיי, עכשיו בבקשה, תלכו לאכול שמנים וממתקים, כמו שאמר בפסוק, לכו איכלו משמנים ושתו ממתקים ושילחו מנות לאין לכון לו, כי חדוות השם עם מעוזכם. אם חדוות השם עם מעוזנו, אז למה קרא את הכללות? כי ראיתי, יש לכם חדוות השם עם מעוזכם, בלי שיש לכם פחד. אחרי שיש לכם פחד, עכשיו אני יכול לעשות לכם חדוות השם עם מעוזכם. כי מה שצריך לעשות, צריך לשלב את שני הדברים האלה, כמו שאומר הירושלמי, יראתי מתוך שמחתי, שמחתי מתוך יראתי. צריך לשלב את שני הדברים האלה ביחד. גם להמליך את הקדוש ברוך הוא בשמחה, כמו שכולנו יודעים, ישמחו השמיים ותגל לארץ, כמו שנאמר, אז ירננו כל עצי הער לפני השם כי בא לשפוט את הארץ. הארץ שמחה, כולנו שמחים, ממליכים את המלך. כך נהוג גם בברסלב, בשעה שאומרים המלך בראש השנה, כולם מוחאים כפיים וכולם פותחים בריקוד, ממליכים את הקדוש ברוך הוא למלך, זה לא פשוט, אתה זוכה להמליך את הקדוש ברוך הוא למלך. אבל מצד שני, זה גם יום של מורה ופחד. למה מורה ופחד? כיוון שהקדוש ברוך הוא מחליט, כמו שכתוב בפיוט של רבי אמנון ממגנצא, כמה יעברון וכמה יבראון, מי יחיה ומי ימות, מי בקיצו ומי לא בקיצו. כמו שמצאנו אצל פרוי, כותב רב חיים פרידלדר בספר שלו, מצאנו את פרו, יום הולדת את פרו, אז שר המשקים חזה בחזרה לעבודה, ושר האופים מוטלה. אז אף אחד לא יודע מה הולך להיות. כולנו נמצאים אצל המלכות, אנחנו כולנו לא יודעים מה הקדוש ברוך הוא יקבע, אבל עם כל זה, שמחה צריכה להיות, ממליכים את הקדוש ברוך הוא למלך. ואתה הוא מלך אל חי וקיים, בכל מצב הוא נשאר מלך לנצח, וצריכים לשמוח, ישמחו במלכותך. זה התפקיד שלנו, התפקיד שלנו, לשמוח במלכותו של הקדוש ברוך הוא. עד כאן הדברים שיש לנו בסייעתא דשמיא, כאן בתחילת הפרשה. הייתי רוצה לעסוק היום, ברשותכם, בנושא שקשור לראש השנה. הוא נמצא כאן בפרשה, אבל צריכים להגיע, עד שנגיע לראש השנה, צריכים לעבור כמה וכמה יסודות בסייעתא דשמיא. בפרק חב זין אומרת התורה,
משה רבינו מצווה את עם ישראל מה הם עתידים לעשות ביום שבו הם יעברו את הירדן. עם ישראל אמור לעבור את הירדן לאחר שמשה רבינו נפטר בזין באדר, ביום י' בחודש ניסן עם ישראל עבר את הירדן. משה רבינו מצווה אותם מה עליהם לעשות ביום שבו עברו את הירדן. אנחנו כבר עסקנו בנקודה אחת משם בפרשת ראה, והיום אני רוצה ללכת למבט נוסף. המבט הנוסף הזה לא יחסה את הנושא, הוא יחסה עוד נקודה אחת, ורבות הם השאלות שיש כאן מסביב לנושא שהתורה מדברת כאן בפרשה. ננסה לעמוד על כמה מהם, לא את כולם, נצליח בעזרת השם לפניח היום, ואולי בעזרת השם בשיעורים הבאים. אומרת התורה, פרק חז, פסוק א', ויצב משה וזקני ישראל את העם לאמור, שמור את כל המצווה אשר אנוכי מצווה אתכם היום. והיה ביום אשר תעברו את הירדן אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך, והקימות עליך אבנים גדולות וסדת אותם בסיד, וכתבת עליהם את כל דברי התורה הזאת בעובריך, למען אשר תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך ארץ זבת חלב ודבש, כאשר דיבר השם אלוקי אבותיך לך. והיה בעובריכם את הירדן, תקימו את האבנים האלה אשר אנוכי מצווה אתכם היום בהר עיבל, וסדת אותם בסיד, ובנית שם מזבח להשם אלוקיך, מזבח אבנים, לא תניף עליהם ברזל, אבנים שלמות תבנה את מזבח השם אלוקיך, ועלית עליו עולות להשם אלוקיך, וסבכת שלמים, ואכלת שם, ושמחת לפני השם אלוקיך, וכתבת על האבנים את כל דברי התורה הזאת בהר היטב. אלה הפסוקים שעוסקים כאשר עם ישראל הולך לעבור את הירדן, הוא צריך לקחת איתם אבנים גדולות ולסוד אותם בסיד. זה מה שהקדוש ברוך הוא מצווה לעשות כאשר עם ישראל עובר את הירדן. בזמן שעם ישראל עובר את הירדן, לוקח את האבנים, לוקח את האבנים להר עיבל. הר עיבל הוא אחד מההרים, מהגריזים והר עיבל שהיו בשכם, וכידוע לכולם ששכם היה המקום שאותו רכש יעקב אבינו. גם כאן יש מחלוקת מה הוא בדיוק רכש, האם הוא רכש רק את חלקת הקבר של יוסף, בגלל שחזל במדרש אומרים בפרשת וישלח, אומרים חזל במדרש, ואי כן את חלקת השדה, זה אחד משלושת המקומות שאין אומות העולם יכולים להונות את ישראל ולומר גזולים הם בידכם. שלוש מקומות שהתורה מאשרת שזה נקנה בכסף מלא. מה הם? אומרים חזל, דבר ראשון מערת המכפלה, דבר שני, קבורתו של יוסף, דבר שלישי, בית המקדש. אלה שלושה דברים שנקנו בכסף מלא. האם קנו רק את מקום הקבורה של יוסף, או קנו חלק יותר גדול? כתוב, ויקן את חלקת השדה מיד שכם בן חמור במאה קסיתה. מה זה השדה הזה? מה גודלו של השדה? אז הדבר הזה לא כל כך ברור, בגלל שמצד אחד משמע מדברי רשי, רשי כתוב, וידבר על נבע נערה, כתוב רשי, אומר רשי, שהשכם בן חמור אמר לדינה, תראי כמה אבא שלך שילם על חתיכת אדמה. על חתיכת אדמה הוא שילם 100 קסיתה. אם את תתחתני איתי, כל שכם יהיה שלנו. אז פירוש הדבר, שמה שהם קנו זה חתיכת אדמה קטנה, זה לא איזה משהו גדול כמו הר גריזים והר עיבל. אלא מה? קנה חלקת אדמה קטנה, או כמו שהמדרש אומר, קבורתו של יוסף. רק הנחלה הזאת שיוסף קבור בה, אז זה הוא קנה. ככה משמע. אבל במדרש הוא אומר, שאת כל שכם הוא לא קנה. לעומת זה רבינו בחיה כותב באותה פרשה, שלושה מקומות היו מעולים מכל שאר המקומות אשר באו לידם בקניית כסף, ואלו הם חברון, הר גריזים והר עיבל והר המוריה. רבינו בחיה כותב שקנו את הר גריזים והר עיבל, זה המקום שהוא קנה שם. חברון לאברהם, כמו שכתוב בפסוק, השדה אשר קנה אברהם, הר גריזים והר עיבל, ששם כתוב ברית וקיבלו את התורה בעלה, וכתיב ואיקן את חלקת השדה, משמע מרבינו בחיה שקנו את הר גריזים והר עיבל. והדבר הנוסף זה הר המוריה, שנאמר ואיקן דוד את הגורן, את הקנה את גורן הרבנה היבוסי. אז יש לנו כאן שלוש מקומות שאותם קנו עם ישראל. עד כאן הדברים שיש לנו בדברי רבותינו. הדברי יציב לאדמור מקלויזנבורג, יש לו מערכות לגבי המקדש וקודשיו, בסימן פי א', הוא דן, מה הוא קנה בדיוק, האם הוא קנה רק את חלקת האדמה, או שהוא קנה את כל שכם, הוא קנה רק את הר גריזים והר עיבל, הוא מביא ראיות לכאן וראיות לכאן, ראיתי שהוא הרבה דן סביב העניין הזה, מה בדיוק קנו כאן. במעבר יבוק לרמק, הוא כותב במאמר שנקרא אמרי נועם,
כותב הרמק רבי משה קורדוברו ששלושת המקומות האלה שקנו אותם זה שלושת המקומות שהתייחדו לכמה וכמה דברים נצחיים בעם ישראל. חברון, הוא אומר, זה המקום שבו התחילה מלכות דוד. מלכות דוד התחילה בחברון, כתוב בחברון מלך 7 שנים. אז המלוכה שלו הייתה שם 7 שנים, וזה המקום שנקרא חברון. בהר גריזים והר עיבל, הוא כותב, זה מקום קיום התורה וכריתת הברית מיד בכניסתם לארץ. והר המוריה, זה מקום המקדש. אז אלה שלושת המקומות האלה, זה היחידות שבהם. הכוונה לנושא של חברון, שם התחיל מלכות דוד. להיות ושם התחיל מלכות דוד, זה הייחודיות של המקום הזה. ראיתי פעם באיזשהו ספר, ניסיתי היום לראות איפה ראיתי את זה, לא זכרתי, אבל ראיתי שפעם מישהו אומר ששלושת המקומות שקנו אותם, זה כנגד שלושת העמודים שעליהם עומד העולם, על התורה, על העבודה ועל מגילות חסדים. על התורה זה הר גריזים והר עיבל, ששם נחרטה ברית התורה. על העבודה זה הר המוריה, ששם נעקד יצחק אבינו, ושם היה מזבח, עבודת הקורבנות. ועל גמילות חסדים זה חברון. למה חברון? כי אברהם אבינו שם קבר את שרה אמנו, וקבורה, כידוע לכולם, הלוויה, מי שמשתתף בהלוויה, זה עשיית חסד. אז ודאי שכאן שלושת העמודים האלה נמצאים כאן במקום הזה, שנקרא הר גריזים והר עיבל, ויש לנו גם הר המוריה וחברון. כך אומרים המפרשים בסייעתא דשמיא בעניין הזה. אומרת התורה שבשלושת המקומות האלה, אלה מקומות שנקנו בכסף. אומר רבנו בחיה, לא רק נקנה בכסף החלק של קבורת יוסף, כמו שאומר המדרש בפרשת וישלח, אלא הר גריזים והר עיבל, גם זה נקנה בכסף. עד כאן הדברים שיש לנו סביב העניין הזה. אומרת התורה, ביום שתעברו את הירדן, והיה ביום אשר תעברו את הירדן אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך, והקימות עליך אבנים גדולות וסדת אותם בסיד, וכתבת עליהם את דברי התורה הזאת בעברך למען אשר תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך ארץ לבת חלב ודבש. מה צריך לכתוב? צריך לכתוב עליהם את דברי התורה הזאת. איזה תורה הזאת? אומר כאן התורה, אומרת התורה, וכתבת על האבנים, מה כתוב בהר היטב? אומר רש"י, ב-70 לשון. מה כתבו ב-70 לשון? כתבו ב-70 לשון את מה? אומר הרמב"ן, ב-70 לשון מבראשית ועד לעיני כל ישראל. רבותיי, ב-70 לשון כתבו את כל התורה כולה על פי דברי הרמב"ן. כל התורה כולה מבראשית, ועשו את הכל ביום אחד. ביום אחד כתבו ב-70 פעמים את התורה על 12 אבנים. כמובן שהדבר הזה מעורר ביור, אבל זה מה שכתוב בדברי רבותינו, כך מתעקש הרמב"ן. הרס"ג, הוא כותב, רבנו סעדיה הגאון, ועוד מפרשים אומרים, שלא כתבו את כל התורה כולה, רק את האזהרות כתבו שם. מה זה אזהרות? בני עדות המזרח, כידוע לכולם, בחג השבועות יש להם אזהרות. והאזהרות האלה, הכוונה, כל הלווים וכל האסים, זה מה שכתבו. אבל לא כתבו את כל התורה כולה, אלא רק את האזהרות, כך כתוב ברס"ג, ואותו דבר מופיע גם ברד"ק בספר יהושע, כתוב שם בפסוק, ויכתוב שם על האבנים את משנה תורת משה, כותב הרד"ק. והרס"ג כתב שזה מצוות המצוות כמו שהן כתובות בהלכות ובעזרות, ויפה אמר, כי לא ייתכן שכתבו את כל התורה. כך כותב הרד"ק בספר יהושע. רבי אבן עזרא ועוד גם הולכים בקו הזה, לומר שמה שכתבו זה את אותם עזרות. יש כאלה שאומרים שלא ככה, יש כאלה שאומרים שכתבו את הברכות והכללות שאמרו בהר גריזים והר עיבל. איזה? יש לנו כאן 11 ברכות וכללות, את זה כתבו על האבנים, מה שברכו וכללו אותם, את זה כתבו. יש גם דעה כזאת שאת זה כתבו, כך כותב הרלב"ג. המצודות דוד כותב שכתבו את ספר דברים. מי? אלה הדברים אשר דיבר מוישה, כל משנה תורה, זה מה שכתבו על האבנים ב-70 לשון. זה דעה נוספת. דעה של אברבנאל, הוא אומר שכתבו את 10 הדיברות של פרשת ואת חנן. 10 הדיברות של פרשת ואת חנן, ביחד למען ייטב לך, ביחד עם האותת, ושם כתבו את 10 הדיברות, זה כתבו ב-70 לשון, לא את כל האזהרות, ולא את כל התורה כולה, ולא את כל ספר דברים, אלא רק את 10 הדיברות. זה מה שכתבו בדברי רבותינו. הציוני כתב בשבר המקובלים, שכתבו את 10 הדיברות, שבהם כלולים כל התורה כולה, כל המצוות כולם, כמו שכותב רש"י, בפרשת משפטים, שבעשרת הדיברות כתב הרס"ג כלולים כל המצוות כולם. אז זה מה שכתבו שם. כך כותב הציוני בשם המקובלים. האלשיך הקדוש כותב, נס גדול היה כאן, שהרי י"ב אבנים היו, שכל אחד, אומר את הגמרא, משקלה היה 40 שאה.
כל אבן היה משקל 40 שעה, וכל אחת בשיעור מם שעה, שהיא עמה על עמה ברום 300. ומה? והם יחזיקו להיכתב אל התורה מבראשית ועד לעיני כל ישראל. על האבנים האלה הוא אומר בנס, כתבו מבראשית עד לעיני כל ישראל. ולפי זה הוא אומר, ב-70 לשון יוצא שבכל אבן כתבו 6 פעמים את התורה. אם יש לך 12 אבנים, וכל מה כתבו לך מה, יש לך ב-70 לשון, יוצא שיש לך 10 אבנים שכתבו עליהם 6, אז זה 60, ועוד 2 שכתבו עליהם 5, אז זה יוצא לך 70. זה מה שהוא אומר. אומר 6 פעמים, ולכן כתוב וסדת אותם בסיד, כתוב בסיד בסין ולא בסמך, כי בדרך כלל איפה שכתוב סיד יש לך סמך, איך כתוב כאן, אומר על שך הקדוש, כתוב בסין, סין ילד, סין יודלד. אם תהפוך את האותיות, תעביר את הדלת אחורה ואת היוד קדימה, קיבלת שם שנקרא שין דלד יוד. אתם מכירים את השם הזה, נכון? ואז השם הזה נמצא שם. אומר על שך הקדוש, ומה רומז השם הזה? לפי שהוא שיעור שעליו נאמר, מי שאמר לעולמו די, יאמר לצרותינו די. אז יש לנו מושג שהקדוש ברוך הוא נתן לעולם להתגלגל, הוא נתן לו מה ואמר די, עד כאן. אותו דבר נתן הקדוש ברוך הוא כוח ביד האבנים האלה, עד שאמר די, הגודל שלהם היה, ולכן אומר וסד אותה אותם בסיד, תסיד אותם במה? בשין י' ד', שזה הכוונה לאותיות שבהם נבנה התורה. כותב המגלה עמוקות, שסדת אותם בסיד הכוונה לשין ד' י', שנס גדול שנכתבו על האבנים כל התורה כולה, וכשנברא עולם צמצם הקדוש ברוך הוא את עולמו בשין ד' י', ואמר לו עולמו די. הוא אומר על ידי שם שין ד' י', באמת הוא אומר, מספיק לכתוב את כל התורה כולה, 12 אבנים. לכן הוא השתמש במילה שין ד' י', לומר לך שבאמצעות השם הזה נעשה הנס שכתבו 70 לשון ב-12 אבנים. אלה הדברים שכותב על שך הקדוש, ואותו דבר כותב גם המגלה עמוקות. עד כאן הדברים שיש לנו כאן בסייעת הדשמיה. יש שח על התורה בפרשת השבוע, שח פילאי. כותב השח על התורה, שלקחו אבנים גדולות, אומרת התורה, איך כתוב בתורה אבנים גדולות? אומר כתוב אבנים גדולות, כתוב חסר. היות וכתוב אבנים גדולות, חסר לך אחרי הדלת ו, מה זה בא לומר לך? הוא אומר שהאבנים היו גדולות בדרך נס. מה זאת אומרת אבנים גדולות בדרך נס? הוא כותב, אף על פי שהיו גדולים, הקטינו האבנים את עצמם לפי שנסו אותם 60 מיל. היות ולקחו את האבנים איפה, מהירדן עד הר גריזים והר עיבל, איך אתה יכול לסחוב אבנים של 40 שעה, לסחוב אותם אנשים ולהגיע באותו רגע, להגיע באותו יום, מהירדן עד להר גריזים והר עיבל, ועוד לכתוב אותם. אז אם זה אבן שאתה לוקח אבן של קטנה, אתה לוקח אבן קטנה ואתה יכול לסחוב אותה. אבל אם צריך לסחוב אבן של 40 שעה, זה בלתי אפשרי באותו יום להוציא אותם מתוך הירדן, ולסחוב אותם להר גריזים והר עיבל, ועוד לכתוב עליהם את כל התורה כולה 70 פעם. זה בלתי אפשרי. כותב השח על התורה, נס עצום היה כאן, שמה? שבהתחלה האבנים הקטינו את עצמם, כדי שיוכלו לשאת אותם עד הר גריזים והר עיבל. ואחר כך שבאו להר עיבל, הגדילו האבנים את עצמם. והוא אומר, אחר כך הגיעו לשם, שמת אותם, התנפח האבנים ונהיו גדולות. אז בהתחלה הם היו אבנים קטנות, ואחרי זה הם גדלו, כך כותב השח על התורה. טוב, דבר נפלא, מצאתי בספר מגדים חדשים, הוא מביא בשם ספר סוד ישרים, דבר פלא, אני אקריא לכם אותו. בשעה שדוד המלך הלך להרוג את גוליית, כידוע לכולם, אז הוא לקח 5 חלוקי אבנים, כך כתוב בפסוק, הוא לקח לו 5 חלוקי אבנים מן הנחל. מה זה חלוקי אבנים שהוא לקח מן הנחל? אז סתם כתוב בחז"ל שבשעה שהוא החזיק את 5 האבנים, הוא אמר שמע ישראל השם אלוקינו השם, וביקש שהם יהיו אחד. אמר אם הם יהיו אחד אני יודע שאני מנצח. אחרי זה הוא פנה לברזל ואמר לברזל, תעשה טובה, אתה כולך מלא שריון וקסקסים, הוא אומר תיפתח כדי שאני אוכל לזרוק את האבן להיכנס בראש של גוליית. אם תעשה כן, אני מכניס אותך לקדושה. וכך היה, נפתח הברזל, הוא זרק את האבן, נכנס לו בראש, והיה כידוע על כולם, גוליית נהרג, אבל היה נס כפול. כי בדרך כלל שאתה זורק מישהו אבן, הוא אף אחורה, גוליית, אף קדימה, כדי שדוד לא יצטרך ללכת הרבה. מכאן אתה לומד שלא טוב לעשות הרבה ג'וגינג, מה אכפת לך שילך? אתה רואה שלא, אומר לך הקדוש ברוך הוא חבל על הזמן שלך, אתה הולך ללמוד. אז בבקשה, ייפול לפניך, תוריד לו את הראש ככה, לא תצטרך הרבה ללכת.
כדי לקחת לו את הראש. טוב, דבר נפלא. אומר הספר סוד משרים, מאיפה היה חמישה חלוקי האבנים האלה? הוא כותב, איתה בספר סוד משרים, לפי שיעקב אבינו אסף אבנים, כמה אבנים אסף יעקב אבינו? כיוון שלישון בהר המוריה, כתוב שהוא שם אבנים ושם אותם מראשותיו. כמה אבנים? אז הבאנו הרבה דעות כמה אבנים. אחד הדעות היו 12 אבנים. ה-12 אבנים כנגד 12 שבטים. אמר, אם אני יודע שמה, אם יתאחדו האבנים ויהיו אחד, יודע אני שמה, שבעזרת השם אני אצליח להקים 12 שבטים, כמו שהוא הראה, שיש 12 שעות ביום, ו-12 שעות בלילה, ו-12 כוכבים ומזלות, ו-12 חודשים בשנה, אז הוא הבין שיש 12 שבטים, אז הוא אומר, אם אני רואה ש-12 האבנים נעשים אחד, יודע אני שיצא ממני 12 שבטים. וכך היה, הוא קם בבוקר, ויקח את האבן אשר שם מראשותה. מה זה אבן? חזר שכל האבנים רבו, עליי אני אך צדיק את ראשו, הלך את ראשו, בסוף כל האבנים התאחדו להיות אחד. נו, נפלא ביותר, אומר הספר סוד משרים, האבנים האלה של יעקב אבינו לאחר מכן נחלקו, ואלה האבנים שהיו בידיו של מה? שהיו בידיו של דוד המלך, חמישה חלוקי אבנים. מה זה חלוקי אבנים? מהאבנים שנחלקו, מהאבנים שיעקב אבינו עשה בהר המוריה, אלה האבנים שהשתמש בהם דוד המלך. אומר הספר הזה, אומר הספר סוד משרים, יוצא שמה? שאותם אבנים, הוא אומר, שלקח אותם דוד המלך, אותם אבנים היה גם בהר גריזים והר עיבל, אלה האבנים ששמו 12 אבנים בהר עיבל. איך יכול להיות שדוד המלך לקח חמישה חלוקי אבנים קטנים וזרק אותם על הראש של גוליית, ועל האבנים האלה כתבו את מה? כתבו את 70 פעם, כתבו את התורה הגדולה, זה לא מסתדר ביחד. אז מה עושים? אז אומר, נעשה כאן נס. מה הנס שנעשה כאן? בדיוק כמו שהשח כותב. מה השח כותב? שבהתחלה הם היו אבנים קטנות, ושהגיעו להר גריזים והר עיבל הם הגדילו. אותו דבר גם כאן, בהתחלה היו אבנים קטנות, ואחרי זה באו להר גריזים והר עיבל, והאבנים האלה גדלו. עד כאן הדברים שמלמדים אותנו רבותינו סביב האבנים האלה, ועוד רבות הדעות, אני לא הולך עכשיו להיכנס לכל הנושא הזה, כי גדול הוא מאוד. אם אלה הדברים, רק נחזור על שורה אחת מדברים שאמרנו בפרשת ראה, ונוכל להתקדם הלאה. בפרשת ראה אומרת התורה, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. ושאלנו איך אפשר לראות. איך אתה יכול לראות ברכה וקללה? אתה יכול לראות דבר ממשי, כשאדם מדבר, רק במעמד הר סיני ראו את הקולות. שנאמר, וכל העם רואים את הקולות, חזל במעמד הר סיני ראו קולות. מה שייך לומר, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. אז הבאנו מי שזוכר בשם ספר מנחת תני, ועוד כמה ספרים, חוט של חסד, הבאנו בשם הרש"ר הירש, כולם אומרים את אותו קו, שהר גריזים היה כולו פורח, והר עיבל היה כולו יבש. אז הוא אומר, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. למה הכוונה? את הברכה בהר גריזים, שאתה תראה שצומחים שם מילנות והמקום פורח, והר עיבל הוא המקום של הקללה, ששם לא צומח כלום. אומר הרש"ר הירש, אף על פי שירד שם אותו גשם, אף על פי שירד שם אותו מטר, אף על פי שירד שם אותו טל, ואף על פי שהשמש זורחת שם באותו דבר, הר אחד פורח והשני לא. אומר הקדוש ברוך הוא, ראה, תסתכל, אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה, תראה שהר גריזים שעליו הברכה פורח, והר שיש בו קללה, לא פורח עליו שום דבר, וזה נאמר, ראה, אנוכי נותן לפניכם ברכה וקללה. וממשיכה התורה ואומרת, והיה כי ביאך השם אלוקיך אל הארץ, אשר אתה בא שמה לרשתה, ונתת את הברכה על הר גריזים, ואת הקללה על הר עיבל, הלוהמה באר והירדן, אחרי דרך מבוא השמש, בארץ הכנעני היושב בערבה מול הגלגל, אצל אלוני ממרא. עד כאן הדברים שיש לנו בפרשת ראה. אם אתם זוכרים, הבאנו בפרשת ראה ששלוש בריתות נעשה לעם ישראל. עם ישראל קראת עם הקדוש ברוך הוא ברית שלוש פעמים. הפעם הראשונה היה בהר סיני, פרשת משפטים, שם כותבת התורה שמשה קראת איתם ברית, לקח את הדם וחילק אותו לשתיים, לשתי הגנות, וחז"ל אומרים, איך אתה יכול לחלק דם שיהיה באותו טיפה, כמה טיפות שיש פה וכמה טיפות שיש שם, איך אתה יכול לעשות את זה בדיוק חצי חצי? אז הרבה דעות בחז"ל, אחד אומרים חז"ל, בא מלאך וחילקן, או שצבע אחד של הדם היה אדום והצבע השני היה שחור, הרבה דעות בחז"ל יש מסביב לעניין. אבל שם כרתו ברית עם ישראל, איזו על עם ישראל מצד אחד ואיזו על המזבח מצד שני, ושם כרתו ברית עם ישראל. הברית השנייה שכרתו עם עם ישראל זה פרשת השבוע שלנו. הברית בערבות מואב, משה רבינו לפני פטירתו קוראת איתם ברית, והפסוק הזה נמצא בסוף הקללות שמופיעות בתורה. יש לנו כאן
98 קללות, הוא מסכם את התורה, את הקללות, בפסוק סמך תד, אלה דברי הברית, אשר ציווה השם את משה לכרות את בני ישראל, בארץ מואב, מלבד הברית אשר קראת איתם בחורב, חוץ ממה שהוא קראת איתם במעמד הר סיני, הוא קוראת איתה שם ברית נוספת, זה הברית השנייה. הברית השלישית היא הברית בהר גריזים והר עיבל, כמו שאומרת הגמרא בברכות, וכמו שאומר הרמב״ם, על כל במצווה במצווה, קראת איתם שלוש בריתות. שואל רבנו בחיי, שואל המדרש תנחומה, אם קראת איתם ברית בחורב, למה צריך לקרות עוד פעם ברית בערבות מואב? כבר קראת איתם ברית לפני 39 שנים, הלכת והפרדת את הדם חצי חצי, ואיזאת על הדם מצד אחד על עם ישראל ומצד שני על המזבח, למה צריך עכשיו לכרות את הברית נוספת בערבות מואב? כותב רבנו בחיי, ואותו דבר מופיע בתנחומה, היות והברית הזאת הופרה, בשעה שעם ישראל עשה את העגל, אז הברית הזאת הופרה, כי הלכו ואמרו אלה אלוהיך ישראל, אשר אלו חמרת מצרים. באותו רגע שהברית הופרה, היו צריכים לכרות ברית חדשה, וזה הברית הנוספת שקרתו עם עם ישראל, בעקבות זה שהברית הקודמת לא התקיימה, לכן הקדוש ברוך הוא היה חייב לכרות איתם ברית נוספת. והברית הבאה היא הברית בהר גריזים והר עיבל. כל אחד שואל את עצמו, שאלה פשוטה מאוד. בשלמה הברית הראשונה הופרה, אז נחתה ברית נוספת, איפה? בערבות מואב. אבל הברית של ערבות מואב לא הופרה. אז למה צריך לכרות איתם ברית נוספת בהר גריזים והר עיבל? כבר קראת איתם ברית. הברית הזאת נחתה מתי? לפני פטירתו של משה רבינו. אני לא יודע להגיד לכם אם הכוונה, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, הכוונה לכריתת הברית הזאת על בערבות מואב. לכאורה זה היה מראש חודש שבט ועד זין באדר באחד הימים האלה, או תגיד בזין באדר. אם תגיד בזין באדר, שזה הכוונה, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, לעוברך בברית השם אלוקיך ובעלתו, אז באמת הוא קראת איתנו ברית. אם הוא קראת איתנו ברית בזמן הזה, הברית הזאת שהוא קראת איתנו, זה היה ברית שער גריזים, בברית של בערבות מואב, ימים ספורים, דקות ספורות, שעות ספורות לפני פטירתו של משה רבינו. כמה זמן חלף מהברית הזאת בערבות מואב על הברית בהר גריזים והר עיבל? אם תאמר, כמו שרש"י אומר, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, משה רבינו דיבר ביום פטירתו, ועל זה הוא אומר לעוברך בברית השם אלוקיך ובעלתו, לזה הכוונה? אם זה הכוונה, זה קרה ביום פטירת משה רבינו, זין באדר. הברית הבאה, על פי הגמרא במסכת סוטה, נחרטה ביוד בניסן, ביום שבו עברו את הירדן. מה המרחק בין זין באדר ליוד בניסן? 33 ימים, עוד פעם קורטים איתם ברית. וכל המפרשים מנסים להבין, אז מה קריטת הברית הנוספת? די, כבר קראתם ברית. לא היה הפרת ברית בין זה שמשה רבינו קראת איתם ברית, לבין הפעם הבאה שיהושע קראת איתם ברית. כבר קראתי איתם ברית. אז למה צריך פעם נוספת? מה התחדש עכשיו בקריטת הברית הזאת בארץ ישראל? מה מונח כאן? טוב, הרבה תשובות יש בדבר. יש כאלה שאומרים שבארץ ישראל נחנתה הברית של הערבות ההדדית. נחתה הברית. יש כאלה שאומרים שהברית לעברות מואב כבר הייתה הברית הזאת. כל אחד הולך בשיטתו, לא ניכנס עכשיו לבאר את כל המחלוקות בעניין. בכל אופן, הוא קראת איתנו ברית נוספת בערבות מואב. רבותיי, חז"ל הקדושים, בגמרא במסכת סוטה, אומרת הגמרא, בואו ראה כמה ניסים נעשו לישראל באותו יום. בואו תראה כמה נעשו ניסים, עברו את הירדן, מתי? ביום י' בחודש ניסן. אומרים חז"ל, עברו ישראל את הירדן, ובאו להר גריזים ולהר עיבל, יותר מ-60 מיל, ואין בריאה יכולה לעמוד בפניהם. יותר מ-60 מיל, על פי החשבון של רב חיים נועה, זה בערך 60 קילומטר, על פי החשבון של החזון איש, יותר קרוב ל-70 קילומטר. רבותיי, 70 קילומטר ביום אחד, אני רואה פה כמה אנשים בעלי כושר גופני גבוה. מישהו עשה פעם 70 קילומטר? חוץ ממסע קומטות. גם בחלום אין לך מה זה, יש דברים יותר מעניינים לחלום. רבותיי, 70 קילומטר, מי הולך? גם אלה שיודעים לרוץ וללכת 5 קילומטר בשעה, לא מצליחים להגיע לכזה מין מטראז'. 70 קילומטר. גם אם תאמר שאנשים מסוימים יש להם כושר ללכת 70 קילומטר, אבל יש שם אנשים ויש שם ילדים, וכולם צריכים להגיע להר גריזים או להר עיבל. אם כולם מגיעים להר גריזים או להר עיבל, כולם הולכים במהירות עצומה. איך אתה מסתדר עם המהירות העצומה הזאת? חייב להיות שמה? חייב להיות שהקדוש ברוך הוא לקח אותם או באמצעות ענן, או באמצעות מה שנקרא מדרגות נאות,
קדוש ברוך הוא שם אותם, והמדרגות לקחו אותם. או רכבת קלה, אני יודע, דן קל, אני יודע, נעשו צ'יק צ'ק, מהר ממקום למקום, בלי תחנת ביניים, ועברו מצד לצד. זה חייב להיות בצורה הזאת, איך כותב הספר ילקוט מעם לועד. ודאי שיש כנס למעלה מגדר הטבע, ללכת 60-70 קילומטרים, כל כך הרבה אנשים. שואלת הגמרא, איפה כל האנשים בדרך? אף אחד לא זרק עליהם אבנים, אף אחד לא חיכה להם. יש שם אומה, אתה יודע איזה קרבות היו? בעין, נלחמו. מה קרה פה? כולם נכנסים, אף אחד לא אומר שום דבר. מה נכנסו? מה נכנסו? שתי מרגלים חרש? שתי מרגלים שנכנסו, כבר ננסו לתפוס אותם. עם שלם עובר, אף אחד לא עושה שום דבר. אומרת הגמרא, ראש ברוך הוא עשה נס נוסף. כל מי שניסה להפריע להם בדרך, אומרת הגמרא, נתרז. קיבל חולי מעין, והיה צריך לעזוב את המקום. נס נוסף. גם הלכו 60-70 קילומטר ביום אחד, כל עם ישראל, והגיעו לשם בתוך שעה, שעתיים, כולם היו בהרגזים והרבל, כל מי שניסה להפריע להם הכרה, קיבל חולי מעין, וכולם ברחו מהמקום. שנאמר, אומרת הגמרא, וכל העומד בפני מיד נשרד, שנאמר, את אימתי השלח לפניך, ואמותי את כל העם אשר תבוא בהם, ואחר כך הביאו את האבנים, ובנו את המזבח, וכתבו עליו את כל דברי התורה ב-70 לשון, הכל באותו יום. עומדים 70 אנשים, וכולם כותבים בדרך נס, על אבן אחת שגודלה 40 שעה, ליד האבן הזאת עומדים 6 אנשים, אחד כותב באנגלית, אחד כותב בטורקית, אחד בפרסית, אחד בצרפתית, אחד בהונגרית ואחד ברומנית, אבן אחת. וכל אחד ככה 70 לשון, כל אחד על 6 אנשים על אבן. כותבים בראשית ברא אלוקים, אחד באנגלית, אחד בצרפתית, אחד בטורקית, כל אחד אומר בשפות שלו. שנאמר בהר היטב, ועלו עולות ושלמים, ואכלו ושתו, וברכו וקיללו. אמרו גם את הברכות, גם ברוך וגם ארור, הכל באותו יום. וקיפלו את האבנים, ובאו ולנו בגלגל. הלכו אחרי זה, הלכו לגלגל, ושם שמו את האבנים. שנאמר, ועברת אותם ממכם, והנחת אותם במלון, אשר תלינו בו בלילה. אז איפה שמו אותו? בגלגל. רבותיי, תראו כמה ניסים נעשו על הדרך. אני לא יודע להגיד לכם, אם קרה עוד פעם דבר כזה, שעם ישראל הלך בשעתיים שלוש, 70 קילומטר עם שלם. מה כן מצאנו? מצאנו, בתרגום יונס מנוזיאל, הוא כותב, ואשא אתכם על כנפי נשרים, ואביא אתכם אליי. מה הוא כותב? ואשא אתכם על כנפי נשרים, קדוש ברוך הוא שם את כל עם ישראל על כנפי נשרים, והעביר אותה ממצרים, מרעמסס, להר המוריה. ועשו שם קורבן פסח, ואחרי שעשו קורבן פסח, העננים האלה החזירו אותם בחזרה למצרים. א' כל, אני חושב שרק הלכו הגברים, כך אני חושב, או שנאמר שכל עם ישראל, בכל אופן, הלכו כולם, זה הדבר היחיד שמצאתי, שהקפיצו את כולם, מרעמסס חזרה להר המוריה, ומהר המוריה חזרה לרעמסס, כך כותב התרגום יונס מנוזיאל בפרשת יתרו, ואשא אתכם על כנפי נשרים, ואביא אתכם אליי, כותב התרגום. ואשא אתכם על כנפי נשרים, אותן חמיתון, מה דעבדית למצרים, ותעניתן ידחול, ענניינן, הקיאל גטפי נשורים, שמתי אתכם על העננים כמו כנפי נשרים. והובילת ידחול לאתר בית מוקדשה, הבאתי אתכם לבית המקדש, למי ותמן פיסחה, ובאו לילה היטב את ידחול לפלוסים. באותו לילה החזרתי אתכם בחזרה לרעמסס, כך כתוב כאן. פירוש הדבר, זה מה שמצאנו, ועשה אתכם על כנפי נשרים, מצאנו שהקדוש ברוך הוא העביר עם על כנפי נשרים. זה מה שמצאנו. מעבר לזה מצאתי רש"י אחד, רש"י נמצא בפרשת דברים, אומר רש"י, 11 יום מחורב, דרך הר שעיר עד קדש בנאה, כותב רש"י, דרך שאמרו ללכת 11 יום, הלכו בשלושה ימים. טוב, זה מה שנקרא, הלכו מהר. אבל להגיד לכם, הקפצה כזאת, שבשעתיים שלוש עברו את הים ירדן ומיד היו בהר גריזים והר עיבל, זה נס למעלה מגדר הטבע, צריכים לכתוב את האבנים 70 לשון במהירות עצומה על פי הרמב"ן מבראשית ועד וזאת הברכה, למעלה מגדר הטבע. אם אתה אומר רק 10 הדיברות עוד אפשר להבין, אבל אם אתה אומר שאתה קורא לו את כל האזהרות ואתה מדבר מבראשית ועד וזאת הברכה, או שאתה מדבר מאלה הדברים עד לעיני כל ישראל, ספר דברים, לכתוב את זה ב-70 לשון ביום אחד, למעלה מגדר הטבע, נס מיוחד ביותר. חוץ מזה, שהאבנים, על פי מה שכותב השח, התקפלו וגדלו. ואם תאמר שסחבו 40 שעה, בן אדם לוקח על הכתפיים של 40 שעה אבנים, מהירדן עד
עד הר גריזים, אלא אם כן הוא הניח אותו על המדרגות שנסו, ושם הוא לא סחב את זה, רק הוציאו את זה וקיפלו. על פי השח, האבנים האלה היו אבנים שהתקפלו ונפתחו, נס נוסף שנעשה כאן. רבותיי, הרמה של ניסים מתוך מטרה אחת. מה המטרה? להביא את עם ישראל באותו יום שעוברים את הירדן, להר גריזים, להר עיבל. מה קרה? ואם זה ייקח שנתיים? אני לא מדבר על מה שאתה קורא בספר יהושע, זה בכלל לא מופיע בסדר הזה. בספר יהושע שאתה פותח, מה הסדר? קודם כל שלחו מרגלים לרגל את יריחו, ואחר כך חזרו המרגלים, ואחר כך באו לכבוש, ושבעה ימים, ושבעה שופרות, וקיצור שבת, כל מה שעשה, בסוף יריחו נפלה, וסגרו אותה, הקדישו אותה קודש לשם. יפה מאוד, אחרי זה באה מלחמת האי, שוב פעם מלחמה. זה הסדר שמופיע בספר יהושע. מתי יהושע מדבר על הר גריזים והר עיבל? רק בפרק ח'. בפרק ח' מדבר יהושע על מה שקרה בהר גריזים והר עיבל. למה הוא לא מדבר על זה קודם? כי לשיטתו זה לא היה קודם. זה היה השיטה. בא רש"י במקום, אותו דבר רד"ק אומר, אין מוקדם ומאוחר בתורה. פירוש דבר זה היה קודם, אבל שם זה נכנס, אין מוקדם ומאוחר בתורה. רבותיי, מה כל כך דחוף שהכל יעשה ביום אחד? היה הקדוש ברוך הוא יכל ללכת, היו הולכים נגיד 5 קילומטר ביום, הכל עם ישראל, אנשים, נשים וטף, 5 קילומטר ביום, כמה זמן אתה מגיע עד הר גריזים והר עיבל? שבועיים אתה מגיע לשם, שבועיים אתה מגיע, שבת אתה לא עובד, אתה לא הולך, ביום שישי בחצות אתה כבר עושה סטנדביי, ויש לך שבועיים, ב-14 יום אתה שמה, ברוך השם, מגיע, וכל מי שמפריע לך נטרז, ועם ישראל מגיע וכותבים את ספר התורה, כמה זמן שזה לוקח, 10 ימים. ניסים אחרי ניסים אחרי ניסים ואחרי ניסים, נעשה במהלך הזה של עם ישראל להר גריזים והר עיבל. ודאי שאנחנו צריכים להבין מה מונח כאן. הרב לבנצל בספרו כותב, תדע לך, שמה שהיה בהר גריזים והר עיבל, זה פשוט דבר מדויק במה שהיה בהר סיני בפרשת משפטים. מה שהיה בהר סיני בפרשת משפטים, חזר אותו דבר בהר גריזים והר עיבל. אומר הרב לבנצל, בוא ותראה, דבר נפלא. בפרשת כי תבוא אומרת התורה, והקמות עליך אבנים גדולות, וכתבת עליהם את דברי התורה הזאת. מה נאמר בפרשת משפטים? ויכתוב משה את כל דברי השם. אותו דבר גם משה רבינו כתב. אבל מה הוא כתב? הוא אומר שהוא כתב, מבראשית ועד מתן תורה ומצוות שניתנו במראה. כמו ששם כתבו על האבנים, גם משה רבינו כתב. מה הדבר השני? הוא בנית שם מזבח להשם אלוקיך, מזבח אבנים. אותם האבנים הועמדו בהר גריזים והר עיבל. אומרת התורה בפרשת משפטים, ויבן מזבח תחת ההר, ו12 מצבה ל12 שבת. כמו 12 אבנים בהר גריזים והר עיבל, אותו דבר גם כאן יש לך 12 אבנים. מה כתוב אחרי זה? אומרת התורה, ועליו זבחו עולות להשם אלוקיך, וזבחת שלמים ואכלת שם. גם עולות וגם שלמים. מה נאמר בפרשת משפטים? משה שולח את הבכורות, ויעלו עולות ויזבחו זבחים שלמים. פירוש הדבר, מה שנעשה במעמד הר סיני, בפרשת משפטים, אותו דבר נעשה בהר גריזים והר עיבל. מה מונח כאן? למה צריכים לחזור על אותו תהליך פעם נוספת? כך שואל הרב לבנצל, שאלה יפה מאוד בסייעתא דשמיא. טוב. כדי להבין את הדברים, אני רק רוצה לפתוח בנושא, והנושא הזה בעזרת השם יהיה לנו ביאור נפלא בכמה וכמה יסודות לקראת ראש השנה. אני רוצה ברשותכם לחזור לפרשת לך לך. אנחנו בעזרת השם קרובים יותר לפרשת לך לך מאשר לחזור אחורני. עוד מעט בעזרת השם נתחיל בחזרה מבראשית, 3 פרשיות ואנחנו כבר בלך לך. אני רוצה לקרוא איתכם פסוק שמופיע בתורה בפרשת לך לך. שם מופיע פעם ראשונה המילה שכם. שכם, המילה שכם, וזה המקום שאמרנו שקנה אותו יעקב במאה קשיטה, המקום הזה מופיע לראשונה בכניסתו של אברהם אבינו לארץ ישראל. בואו נקרא את הפסוק בתורה. וילך אברהם בארץ, אומרת התורה. ויעבור אברהם בארץ עד מקום שכם, עד אלון מורה, והכנעני אז בארץ. כותב כאן רש"י, ויעבור אברהם, נכנס לתוכה, עד מקום שכם, להתפלל על בני יעקב, כשיבואו להילחם בשכם. אלון מורה, אומר רש"י, אל תתבלבל, זה לא אלוני מורה,
אלון מורה, אישכם, הראו הר גריזים והר עיבל, ששם קיבלו ישראל שבועת התורה. הפעם הראשונה שאברהם אבינו נכנס לארץ בגיל 75, אלון נכנס את הדעה עם ברית בין הבתרים, 70, בוא נאמר כאן, וילך וילך, הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, לך לך, התחנה הראשונה שהוא עושה, איפה הוא עושה אותה? בשכם. מה הקדוש ברוך הוא מראה לו? הוא מראה לו שבמקום הזה עתידים להילחם, מי? מי עתיד להילחם? עתידים להילחם? בני יעקב. מתי הם נלחמו? כאשר לרצחו את דינה, ושכם חטף אותה, חטף אותה, באה מלחמה, בשלישי למילה, באו להילחם. לאחר שבאו להילחם, כידוע לכולם, התפתחה אחר כך מלחמה רבתי, שכל הגויים מסביב באו להילחם, והתפתחה מלחמה רבתי, כידוע לכולם, ושם גם יעקב נאלץ להשתמש בנשק, כמו שכתוב לנו במדרשי חז"ל, בהרחבה גדולה, ספר הישר ועוד. יפה מאוד. על המלחמה הזאת, אומרת התורה, הראו לו, והוא התפלל עליהם. מה הוא התפלל? מה הוא התפלל? הוא התפלל עליהם, שמה, שינצחו, שלא ינצחו, שלא תהיה מלחמה. שואל הספר, מעיין גנים פרשת לך לך, הרב הגאון, רבי רפאל שלמה בן שמחה אסולין, בספר שלו שנקרא מעיין גנים בפרשת לך לך, והקדוש ברוך הוא שישלח לו רפואה שלמה במהרה בעזרת השם, בספר שלו בפרשת לך לך הוא שואל את השאלה הזאת, מה הראה הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו? הראה לו את מה הוא ראה לו? שאנשי בני יעקב נלחמו עם אנשי שכם. יפה מאוד. לא היה יותר טוב שהקדוש ברוך הוא יראה לו ששכם בן חמור חטף את דינה, ואברהם אבינו היה מתפלל שמה? שלא יעשה את זה. ואם הוא לא יעשה את זה, מה היה קורה? לא הייתה מלחמה. לא מראים לו שדינה נחטפה על ידי שכם בן חמור. מראים לו שיש מלחמה בשכם, ושמעון ולוי הולכים ושוחטים את כל תושבי שכם, ואחרי זה יעקב כועס עליהם, ואומר להם, אחרתם אותי לאבישד ביושב הארץ, למה עשיתם את זה? הוא אומר, הרבה יותר פשוט, תראה לאברהם אבינו שדינה נחטפת, ומדינה נחטפת, אברהם אבינו מתפלל שיוכל לשחרר אותה על המקום, והכל בסדר גמור. מצאנו שאברהם אבינו התפלל בשכם, לא מצאנו שהתפילה שלו ביטלה את המלחמה בשכם. הוא ראה את המלחמה בשכם והתפלל עליהם. מה הוא התפלל? מה הוא התפלל? שינצחו? אם הם מנצחים, אז הוא אומר, יעקב אבינו, אחרתם אותי לאבישד ביושב הארץ. מה בדיוק הייתה התפילה שלו? כך שואל הספר מעיין גנים. מה הראו לו דבר נוסף? הראו לו את הר גריזים והר עיבל, ששם קיבלו ישראל את התורה. מה מראה כל כך, מה חשוב בהר גריזים והר עיבל? מה הראו לו דווקא שמה? נכון, זה המקום הראשון שנכנסו עם ישראל לארץ ישראל. מה הייתה התחנה הראשונה? התחנה הראשונה הייתה איפה? בהר גריזים והר עיבל. למה? הם עברו את הירדן. אבל באותו יום שעברו את הירדן, באותו יום הגיעו להר גריזים והר עיבל. באותו יום הגיעו לשכם. רבותיי, שמתם לב? אברהם אבינו תחנה ראשונה שלו בשכם. יעקב אבינו תחנה ראשונה שלו גם בשכם. למה? אברהם אבינו, יעקב אבינו חוזר מחרן, הוא חונה בסוכות שנה וחצי. אחרי שהוא חונה בסוכות שנה וחצי, הוא מגיע לאיפה? לשכם. ויהי כן את חלקת השדה, שם במאה כסיתה. סוכות זה לא ארץ ישראל, סוכות בעבר הירדן. מה המקום הראשון שהוא ארץ ישראל? שכם. אברהם התחנה הראשונה שלו שכם, יעקב אבינו נכנס תחנה ראשונה שכם, עם ישראל נכנס תחנה ראשונה שכם. פירוש הדבר, בשלוש נקודות, שלושה מוקדים של כניסה לארץ, כולם נוחתים בשכם. זה המקום. שכם זה המקום. למדנו כאן יסוד נפלא. מה מונח בשכם? חוץ מזה שיעקב קנה את שכם במאה כסיתה, ושם קבור יוסף הצדיק, מידת יסוד. אבל מה מונח כאן? אברהם תחנה ראשונה שכם, מראים לו את בני יעקב שנלחמים, הוא מתפלל שם. יעקב אבינו רואה שמה? שגם יעקב נכנס דרך שכם. אחרי שיעקב נכנס דרך שכם, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, תגיד להם, ביום שנכנסים לארץ ישראל, לאיפה הולכים? לשם לשכם. זה המקום הראשון, הר גריזים והר עיבל. ודאי שצריך להבין מה מונח כאן. דבר נוסף, אומרת התורה, וירא השם אל אברהם ויאמר לזרעך אתן את הארץ הזאת, ויבן שם מזבח להשם הנראה אליו, ויעתק שם איפה הוא מקים, דבר בשכם, הוא מקים את המזבח הראשון, וירא השם אל אברהם ויאמר לזרעך אתן את הארץ הזאת. כאן הוא קיבל הבטחה על ארץ ישראל,
ויבן שם מזבח להשם הנראה אליו. הוא בנה מזבח על מה? אומר רש"י, על בשורת הזרע, לזרחה, יהיה לו ילדים, וחוץ מזה, בשורת ארץ ישראל. ויעתק משם הערה, אומרת התורה, מקדם לבית אל, ויתו הולו, בית אל מים ועי מקדם. ויבן שם מזבח להשם, ויקרא בשם השם. רבותיי, הוא מגיע למקום ששם הוא רואה דבר אחד. הוא רואה את בית אל, איפה נמצא? בית אל מה? ויעתק משם הערה מקדם לבית אל, ויתו הולו, בית אל מים, איפה נמצא בית אל? בצד? מערב, מים. ועי? מקדם. באיזה צד הוא נמצא? מזרח. יפה מאוד. ויבן שם מזבח להשם, ויקרא בשם השם. אומר כאן רש"י, ויבן שם מזבח, נתנבא שעתידים בניו להיכשל שם על אבון החן, והתפלל שם עליהם. שמעתם? הוא ראה במחזה שלו שמה? יוד והוא הסתכל ועי מקדם, אמר, הנה, היי, או, אני רואה שם יהיה סיפור עם החן. רבותיי, בבית אל לא היה סיפור. הרי כתוב כאן, ויתו לו, בית אל מים. אז למה הוא לא הסתכל גם מערבה? למה הוא הסתכל רק מזרחה? תסתכל מערבה. מה היה בבית אל? מה? עגלים. בעגלים, ירובעם בן נבט. הקים עגלים, אחד בדן ואחד בבית אל. אז הוא ראה שיש עגלים. אז למה הוא לא התפלל עליהם? אלא מה? לא הראו לו את העגלים האלה. לא הראו לו, אז הוא לא ראה, אז הוא לא התפלל עליהם. רבותיי, הוא לא ראה עגלים? בטח שהוא ראה עגלים. מאיפה אנחנו יודעים? כי בהמשך הפרשה שלנו, כידוע לכולם, כשיוצא אברהם אבינו לחמה כנגד המלאכים, מה כתוב בפסוק? אומרת התורה, וירק את חניכיו ילדי ביתו 18,300, וירדוף אדן. מה כתוב ברש"י? שם תשש כוחו. למה תשש כוחו? שראה שעתידים בעמית שם עגל. אז למה הוא ראה את דן ולא ראה את בית אל? הוא הגיע לדן, אז הראו לו שם עגל. הראו לו עגל בדן. כששמו את העגל בדן, שם גם את העגל בבית אל. שהוא נמצא כאן ויש לו את בית אל מים ועי מקדם, אז את הקדם, את העי, הוא רואה שהחן מעל בחרם. מאחורה יש לו את בית אל, זה הוא לא רואה ששמו עגל. למה? אם ככה אני רוצה לשאול שאלה פשוטה. מה מראים לאברהם אבינו ומה לא מראים לאברהם אבינו? על מה אברהם אבינו מתפלל ועל מה הוא לא מתפלל? רבותיי, שכם זה לא רק מקום ששם חטפו את דינה ושם נלחמו בני יעקב. שכם זה המקום שבו נחטף יוסף הצדיק על ידי האחים. הוא מגיע, אומר לו, אבא שלו, בבקשה, לך נראה את שלום הצון והשיבני דבר. לאיפה הולכים? שמעתי את האחים שלך הולכים לשכם. לך נא עליהם ותראה מה שלום הצון והשיבני דבר. הוא מגיע לשכם, פוגש אותו מלאך, מה הוא אומר לו? מה אתה מבקש? את האחי אנוכי מבקש, הוא מבקש את האחים שלו. יפה מאוד. אומר לו, שמעתי, אומרים, נלך דותיינה. הולכים לדותן. אז הלך לדותן. הוא מגיע לשם, מה אומרים? הנה בעל החלומות על הזה בא. בוא נהרוג אותו ונשליחו באחד הבורות, ונאמר חיה רעה חלתו. יפה מאוד. רבותיי, יוסף משכם נמכר. כתוב בחז"ל הקדושים שיוסף ציווה אותה, מה אומר? יוסף לפני מותו, מה אמר? השביע אותם. פקוד יבקוד אלוקים אתכם, ועליתם את עצמותיי מזה איתכם. איפה קברו אותו? בשכם. אמר להם יוסף, משכם גנבתוני, ולשכם תחזירוני. גנבתם אותי משכם. לא גנבו אותו משכם, גנבו אותו מדותן. דותן פירוש הדבר, אבל זה היה תחת נפת שכם. זה שייך לאותו אזור, זה עוד מה שנקרא עוד יישוב. אמר, גנבתם אותי משכם, תחזיר אותי בבקשה לשכם. יוצא רבותיי, ששכם זה המקום שמשם נלקח יוסף. כל מי שקרא נביא יודע שמלכות ישראל ויהודה נחלקה איפה? בשכם. רחבעם בן שלמה וירובעם בן נבט. ירובעם בן נבט חילק את עם ישראל לעשרה שבטים, ושני שבטים הלכו עם רחבעם בן שלמה. איפה נחלקה המלכות הזאת? בשכם. שואל הספר מעיין גנים, תגיד, למה הקדוש ברוך הוא לא הראה לו את מכירת יוסף? למה הקדוש ברוך הוא לא הראה לו את מחלוקת ירובעם בן נבט ורחבעם בן שלמה? מה מרים לו, מה לא מרים לו? מה היה, מה אברהם אבינו רואה? לא היה יותר טוב שיתפלל שהמלאך ברגע שהוא פוגש את יוסף יגיד לו, יוסף, שמעתי את האחים שלך הולכים לדותן, תעשה יוטרן, תחזור לאבא, אבא שלא יהיה לו צער. הוא לא אומר לו את זה. הוא שומע שיש מחלוקת בין רחבעם בן שלמה וירובעם בן נבט, דבר שגרם להקמת שני עגלים, שם את זה לא מרים לו. מרים לו פעם אחת שהוא רודף אחרי אדן, שם חלשה דעתו, הראו לו עגל אחד.
מה מרים לאברהם אבינו? מה לא מרים לאברהם אבינו? על מה הוא מתפלל? על מה הוא לא מתפלל? אפשר ללמוד פרשה 50 שנה, ללמוד אותה ואף פעם לא לחשוב למה זה מרים לו וזה לא מרים לו, מה הוא מתפלל ומה הוא לא מתפלל, מה צורת החלוקה שראה אברהם אבינו, מה מונח כאן ביסוד הזה. טוב, אחרי שהבנו את השאלות, בעזרת השם נוכל להיכנס לתוך הסוגיה עד כמה שידנו משגת, ולהתחבר בעזרת השם אל הפרשה שלנו ולהכנה שלנו לקראת הימים הנוראים הבאים עלינו לטובה. יש כלל, שעל הכלל הזה אפשר לדבר כמה שיעורים. הכלל אומר, טוב אחרית דבר מראשיתו. ממרה שאמר רבי עקיבא, אחרית דבר מוצלחת כאשר הראשית שלו מוצלחת. אם הראשית מוצלחת, אז גם האחרית מוצלחת, זה הסוד. טוב אחרית דבר מראשיתו. אם האחרית של הדבר טובה, תדע לך שהראשית שלו הייתה טובה. ואם הראשית שלו לא הייתה טובה, אז גם האחרית שלו לא הייתה טובה. מי אמר את זה? אמר את זה אלישע בן אבויה, אמר את זה לרבי מאיר, התלמיד שלו. שרבי עקיבא אמר, טוב אחרית דבר בראשיתו, אמר לו אלישע בן אבויה, אתה יודע למה אני נראה כמו שאני נראה? אתה יודע מה קרה לי? אמר, אני אגיד לך מה קרה לי. קרה לי דבר אחד. קרה לי שכאשר אבא שלי, בברית שנערכה אצל אבא שלי בבית, הברית הזאת השתשו כל גדולי ירושלים. אבויה היה אדם בעל מעמד, לא יודע אם היה לו כסף או שהיה לו מעמד פוליטי, אני לא יודע מה. באו להשתמש שם, כל עמי ועמי באו לברית, כולל רבותינו התנאים, כמדומני תוספות מביא, שרבי לזר היה שם ורבי יהושע, צריך להסתכל בתוספות בחגיגה. נו, כולם דיברו מזל טוב, כנראה חיכו למוהל, והמוהל איחר, אז מתי הם דיברו? זה בקו וזה בקו, כל אחד דיבר על הדברים שלו. אומר רבי לזר רבי יהושע, בוא, אין לנו מה לחפש פה, בוא נלך למרפסת, נדבר בלימוד. דיברו מתורה לנביאים ונביאים לכתובים, וחזרו וחזרה ועברו והפכו, הפוך בה והפוך בה, זה כולה בא. עד שמדברים, פתאום הקיפה אש את הבית שלהם, אש את המרפסת. אבויה רואה שיש אש במרפסת, לוקח מטף כיבוי, היות זה היה במרפסת, אז הגלי השן לא עלו על זה, זה היה במרפסת, לקח מטף כיבוי ורצה להטיז. אמרו לו, מה קרה לך? אתה בסדר? מה אתה מטיז? אמר, מה זה? אתם לא רואים את המדורה? אומר, איזה מדורה? מה קרה לך? עסקנו בתורה, ותורה מנביאים, ונביאים לכתובים, והיינו שמחים כנתינתם בסיני. ומה היה בסיני? אש, גם כאן היה אש. ראה אבויה את הדבר הזה שיש שם אש שלא שורפת, אש רוחנית, אמר ככה, אם הבן שלי יגדל, אני אתן אותו לתורה. אמר אבויה לרב מאיר, זה היה נקודת הכשל. למה היה נקודת הכשל? כיוון שאבא שלי שם אותי בתורה רק בשביל הקונצים, בגלל של הפטנטים האלה, שאפשר לעשות בתורה ולצאת מזה אש. לא בגלל שצריך ללמוד תורה, כי הקדוש ברוך הוא אמר, והגית בהם ביומם ולילה. אלא מה? הוא ראה שיוצא מזה אש, אומר, ככה כוחה של תורה, אני אקדיש את הבן שלי לתורה. היות ותחילתו לא היה לשם שמיים, לכן יצא בסוף אלישע בן אבויה, שירד מן הדרך, מארבעה שלו לפרדס ורחמנא ליצלן, כפרו בעיקר. אלה הדברים שכתובים בירושלמי, והתוספות מביא אותם במסכת חגיגה. למדנו מכאן שטוב אחרית דבר מראשיתו. דבר שהוא מראשיתו טוב, גם ההמשך שלו טוב. דוגמאות, עשרות. בואו ניקח 2-3, לא נכביד היום. רבותיי, משנה במסכת אבות. 5 תלמידים היו לו לרבן יוחנן בן זכאי, הוא היה מונה שבחם. המשנה מונה את 5 תלמידים שהיו לו רבי יוחנן בן זכאי, רבי אלעזר בן הורקנוס, רבי יהושע בן חננה, רבי יוסי הכהן, רבי שמעון בן נתנאל ורבי אלעזר בן ערך. הוא היה מונה שפחה, מונה את השבח שלהם. מה השבח? רבי אלעזר בן הורקנוס בור סוד שלו מהבית טיפה. רבי יהושע בן חנניה, אשרי יולדתו. רבי יוסי הכהן, חסיד. רבי שמעון בן נתנאל, ירחת. רבי אלעזר בן הורקנוס, רבי אלעזר בן ערך, כמעיין המתגבר. שמעתם? תשמעו את התוארים שנותן רבי יוחנן וזכאי לתלמידים שלו. רבותיי, כל אחד שקורא את התוארים, כל אחד עבד. רבי יוסי הכהן חסיד, אז צריך לעבוד להיות חסיד. רבי שמעון נתנאל ירחת, צריך לעבור להיות ירחת, זה עבודה. אז מובן. מה עשה רבי יהושע בן חנניה, שהוא נהיה גדול המתווכחים עם אומות העולם, כמו שאומרת הגמרא בחגיגה? כשהיו צריכים לגייס מלחמה עם אומות העולם, מי היה המגייס? מי היה זה שנלחם איתם? רבי יהושע בן חנניה.
כל הכופרים, כל המינים באו, הקיסר, איפה שהוא צריכים, מראה במסכת בחורות, דווחי תמוד בית, עמודים שלמים עם חכמי אתונה, הכל רבי יהושע בן חנניה. אומרת הגמרא, כי כנח נפשי דרבי יהושע בן חנניה, אמרו רבונון, מה תהיה ואלן, אומרת הגמרא, מה יהיה מהאפיקורסים האלה? מה נעשה כשהוא לא יהיה? אמר להם, עבדה עצה מבנים, נשכחה חוכמתם, כיוון שעבדה עצה מבנים, נשכחה חוכמתם של אומות העולם. אומרת הגמרא, מי שמת רבי יוחנן, יהושע בן חנניה, בטלה עצה ומחשבה. אמר להם, רבותיי, ילדים יקרים, אם לא יהיה רבי יהושע בן חנניה, לא יהיה כופרים. ואם יהיה כופרים, יבוא יורש. אל תדאגו. וכך היה. מספר מדרש אחר, לא כאן, מדרש מופיע, שהיורש של רבי יהושע בן חנניה היה רבי יהודה בן אקוסה. הוא היורש שלו, רבי יהודה בן אקוסה. רבי יהודה בן אקוסה לא אמר, מין עוד אחד, יבוא להתווכח, עוד מין, אין לו. רבותיי, הוא בא לכופרים ואמר, רבותיי, פעם אחת עושים ויכוח וגומרים, לא מקבל יותר קהל. פעם אחת, לא תבואו כל יום עם שאלות חדשות. כולם, אולמי ארנה, תיקחו את המקום, כל הכופרים מצד אחד. מהצד השני, מי שמאמין בקדוש ברוך הוא. אנחנו עושים ויכוח, אתם שואלים אותי שאלה, לא יודע, אתם לוקחים פטיש 5 קילו, מורדים לי בראש. אני שואל אתכם שאלה, אתם לא יודעים, אני נותן מכה בראש. הולכים? בטח הולכים. מה השאלה בכלל? יופי, בראבו. אולמי ארנה, רבי יהודה בן אקוסה, וכל הכופרים למיניהם עומדים בצד השני. בבקשה, מי ראשון? כמו שאמר אליהו, בבקשה, אתם ראשונים, נביא הבעל והשרה, אתם יותר. תתחילו אתם. מי ראשון אתם? בבקשה, תשאלו, שואל את הכופר הראשון. שאלתו שאלה, ורבי יהודה בן אקוסה אומר לו. עונה תשובה, עכשיו יהודה בן אקוסה, שואל אותו שאלה, הוא לא יודע. תפס פטיש 5 קילו, טח על הראש שלו. הבטחות צריך לקיים. הבטיח להם שהוא ייכנס להם בראש, נכנס. ברוך השם, פינוי ראשון להדס עין כרם. בראבו. עוד מבאבא בתור. דבר ראשון, חלק כבר אמרו שאין להם שאלות. הבינו הכל. השם, הבינו הכל, אין להם יותר שאלות, הכל בסדר. נשארו עוד כמה עקשנים שהם היו בטוחים שהם נותנים חזרה לרבי יהודה בן אקוסה. נעמד מספר 2, שואל את השאלה, הוא עונה תשובה. בבקשה, עכשיו הוא שואל אותו. אין לו תשובה. טח! לא כתוב במדרש כמה הוא פיצץ להם הגולגולת. לא כתוב. אבל היה שם מבצע פינוי-בינוי. שהם פינו, הדסה עין כרם, שערי צדק, כל מה שיש באזור, ביקור חולים, פינו שם, כל הבית חולים בסביבה, הסוהר הצופים, כולם התמלא. מה שלא, העבירו לבית תל אביב, יש ברוך השם, מספיק, בבתי חולים. יופי. חזר הביתה, מספר המדרש. כל התלמידים בישיבה קיבלו את פניו, אמרו לו, וואלה, יש 40 פצועים, ברוך השם. כולם קיבלו אותו בשירה וריקודים. אמר להם רבי יהודה בן אקוסה, איי, איי, איי. יצאתי מהישיבה, חמת נקייה, יצאתי יהלום, ואני חוזר בחזרה חבית של זפת. יצאתי מכאן יהלום, אני חוזר בחזרה חבית של זפת. כל כך הרבה דברי כפירה ששמעתי כאן בוויכוחים האלה. אלוקים יצילנו. תתפללו עליי, אומר להם רבי יהודה בן אקוסה. רבותיי, אלה הדברים. אומר רבי יהושע בן חנניה, גדול המתווכחים, הגמרא בחגיגה מביאה, שאיזה מין אחד, רבי הוא הגיע לארמון של הקיסר, הוא דיבר עם הקיסר, פתאום נכנס רבי יהושע בן חנניה, עשה לו הכופר הזה, עשה לו ככה, חיסה את הפנים, רבי יהושע בן חנניה עשה לו ככה, עם היד, שם לו את היד על הראש. הקיסר לא מבין מה הם עושים, זה עושה ככה, הוא עושה ככה, לא יבדו, הם מצביעים אחד לשני, מה זה? הוא שואל את רבי יהושע בן חנניה, מה הוא אמר לך שהוא עשה לך ככה? הוא אמר שהקדוש ברוך הוא מכסה את פניו מאיתנו, לא משגיח עלינו. ומה ענית לו? עניתי לו שעדיין הקדוש ברוך הוא מציץ מן החרקים, הקדוש ברוך הוא עדיין מסתכל עלינו מלמעלה. יופי, בראבו. קורא לה כאותו כומר, אותו כופר, אומר בוא רגע, הלו. מה עשית לו ככה? אומר, אמרתי לו שהקדוש ברוך הוא מסתיר את פניו מאיתם. ומה הוא ענה לך? אומר, לא הבנתי, הוא עשה ככה, לא הבנתי מה הוא רוצה. אמר, אם הוא לא מבין מה הוא רוצה, תיקחו אותו מפה ותלו אותו, הרגו אותו, כך אומרת הגמרא. זה רבי יהושע בן חנניה. שואל את הגמרא, מה כוחו, מה הסוד שלו? אתה יודע מה הסוד שלו? הסוד שלו אשרי יולדתו, הכל אמא שלו. מה עשתה? אומר רבנו עובדיה אמר תנור שם במשנה, אומר הירושלמי, במסכת יבמות, את מי יורה דעה ואת מי יבין שמועה, גמולי מחלה ותיקי משדיים. אומרים חז"ל, זה רבי יהושע בן חנניה, שאמו הייתה מוליכתו לבית המדרש, שידבקו אוזניו בלימוד תורה. הוא נולד, ברוך השם, פעם לא היה בתי חולים. איפה ילדו? בבית. גמרו את הלידה, אמא שלו לקחה אותו, אמא ארסל, לקחה אותו ישר לעזרת נושים
של ישיבת סלובודקה, שישמע דברי תורה, ישמע שיעור מגדולי הדור, ישמע שיעור. יפה מאוד. מה אמא הנורמלית שמה את הילד שלה, מה עושה? שמה אותו בהריסה, יש כזה מובייל, עושים טוק טוק טוק, ושמונה פרפרים מסתובבים, עד שהיוק לזה נסתובב לו הראש, והוא נרדם ברוך השם. היא לקחה אותו שישמע דברי תורה, שהאוזניים שלו יקלטו דברי תורה. אוזניים שקולטות דברי תורה, מזה נהיה רבי יהושע בן חנניה. זה הראשי, זה כוח ההתחלה. רבותיי, אי אפשר להביא הרבה דוגמאות, עוד דוגמה אחת או שתיים. שהגמרא מביאה על רבי חייא שאמר, ענה אבידנא דלא תשתכח תורה מישראל. מה הוא עשה? אומרת הגמרא, קנה חלקת שדה, וקנה זרעי פשטן, וזרע אותם, ויצא פשטן החוצה, ומהפשטן הזה עשו רשתות, וברשתות העדה הוא פירס אותם במדבר יהודה, או שרס אותם באיפה? במצפה רמון, וניצודו שמה צבעים, והלך ושחט אותם. את הבשר הוא חילק לעניים, ואת האורות הוא חילק ל... עשה מהם יריות, ומהיריות האלה כתב 5 חומשי תורה ו6 סדרי משנה, ומי שלמד בהם ידע את כל התורה כולה בעל פה, גם את המשנה וגם את זה, כל התורה כולה בעל פה. עד כאן דברי רבותינו. אמר רבי חייא, ענה אבידנא, לא תשתכח תורה מישראל. מה הסוד? מראשיתו בקדושה. הוא קונה את האדמה, והוא זורע את הפשטן, והוא לא עושה מזה סיבים, ומהסיבים עושה רשתות, והרשתות נצודו צבעים, והצבעים הוא שוחט אותם, והוא בודק את הסכין, והוא מאבד את האורות, והוא כותב 5 חומשי תורה ו6 עזרי משנה. כמה מהחיים שלו נתן רבי חייא, כמה הוא נתן, כדי להעמיד את הדבר הזה שלא תשתכח תורה מישראל. מה הסוד? כותבים המפרשים, את הסוד הוא למד מהמשכן, מהמשכן. המשכן, רבותיי, אתם יודעים כמה פעמים פירקו והרכיבו את המשכן? כמה פעמים? 49 פעמים. 42 מסעות ועוד 7 בשבעת ימי המילואים. כמה זה ביחד? 49 פעמים. ניסיתם פעם לפרק ארון 49 פעמים? 49 פעמים, ניסיתם פעם לפרק ארון. אני לא מדבר על הארונות של עכשיו. ארונות של עכשיו, אתה לא מפרק אותם פעם אחת, אתה בקושי מרכיב אותם. מרכיב אותם, עומד, הוא חושב שאתה נשמע, אתה מברך אותו. כשם שעמדת בדין לפניי ביום זה, ככה תעמוד עוד כמה שנים בעזרת השם. אתה רוצה לעבור דירה, אתה מניח אותו לבעל הדירה, אומר, בבקשה, נותן לך מתנה ארון. לא בגלל שאתה לארץ, כי הפינוי שלו יעלה יותר כסף. תשאיר את זה שם. אני מדבר על הארונות של פעם, שהנגר היה בא עם פרון באוזן, אתם זוכרים? אומר השם, והיה לו דבק נגרים על היד, אורגינל, היה עושה ככה, בלי להשתמש בזה. היה לו ביד, היה לו ברוך השם מוכן כבר. ושם, וסתם הדבקה, זה עמד, ברוך השם. הארונות האלה העבירו אותם דירה, ועוד פעם דירה, ועוד פעם דירה, ועוד פעם דירה. כמה? לא יודע להגיד לכם כמה. ודאי לא 49 פעמים. ודאי לא. המשכן, הלוך ושוב, הלוך ושוב, הלוך ושוב, שום בלי. שואל הספורנו, מה הסוד של המשכן? אומר הספורנו, מתחילתו בקדושה. רק אומנים יהודיים, רק אנשים שרצה הלב שלהם, חכמי לב שבנו את המשכן, מזה נשאר קיים לנצח. אבל המקדש שנבנה על ידי אומנים מצור ומצידון, היה בו בלי. למה? בגלל שהיו פה אומנים בבית המקדש, באו אומנים מצור ומצידון, אז היה בו בלי. למדנו מה זה הכוח של מה? של ראשית. למדנו את הכוח של ראשית בכמה דוגמאות בסייעתא דשמיא. נוכל עכשיו להגיע אל הנושא שלנו. רבותיי, בואו ניקח עוד דוגמה אחת. נוח! נוח! יצא מן התיבה. מה כתוב בפסוק? ויחל נוח איש האדמה, ואיתה כרם. מה אומרים עליו חז"ל? לפני התיבה קוראים לו נוח איש צדיק תמים. יצא מהתיבה, איך קוראים לו? איש אדמה. התחיל באיש צדיק, גמר באיש אדמה. למה? יוצא מהתיבה, מה הדבר הראשון? יין. מה קרה? אין משהו יותר דחוף? דבר ראשון יין? וחז"ל אומרים, הכל עבד בטורבו. באותו יום נטע, באותו יום גדל, באותו יום הוציא ענבים, באותו יום שם אותם בתוך חבית, באותו יום תססו, באותו יום השתקרו. הכל עבד בטורבו. לא יותר טוב, תזרע, חיטה, תזרע, תבנה, חסר מה לעשות. ישר בקבוק! איך שנולד, יצא החוצה, ישר קל ממזרחי. אין משהו אחר יותר חשוב. אומרים חז"ל, אתה התחלת במה? נכנסת באיש צדיק, יצאת מה? עובד אדמה, איש אדמה. מוישה רבינו איך התחיל? איש מצרי הצילנו מיד לרועים וגם דלו לנו. איך הוא גמר? וזאת הברכה אשר ברך משה, איש האלוקים. התחיל באיש מצרי, גמר באיש אדמה. גמר באיש אלוקים.
משה רבנו, נוח התחיל בשם איש צדיק, איפה גמר? באיש אדמה. הכוח של ההתחלה, השאלה היא מה אתה מתחיל. עם ההתחלה שלך ביין, אם ככה אתה יוצא, מרגע אחד אתה יורד מצדיק, אתה יורד להיות מה? איש אדמה. אלה היסודות שהם למדים אותנו רבותינו, ומכאן בעזרת השם נוכל להגיע אל הנושא שנקרא ראשית. חז"ל הקדושים שמים לב לכל דבר שהוא התחלה, ומההתחלה הזאת בונים את כל הבניין. במדרש שמופיע בפרשת וישלח אומרים חז"ל, אברהם ראש לאבות, יהושע ראש המלכים למטה אפרים, דוד ראש המלכים למטה יהודה. במדרש אסתר הבא, בפתיחה לאסתר הבא, אומרים חז"ל, מפעל ועשה קורא הדורות מראש, מתחילת בריאתו של, של העולם, התקין הקדוש ברוך הוא לכל אחד ואחד, מה שראוי לו. האדם ראש ליצורים, קין ראש להורגים, אבל ראש לנהרגים, נוח ראש לנמלטים, אברהם ראש למולים, יצחק ראש לנעקדים, יעקב ראש לתמימים, יהודה ראש לשבטים, יוסף ראש לחסידים, אהרון ראש לכהנים, משה ראש לנביאים, יהושע ראש לכובשים, עתניאל בן כנז ראש למחלקים, שמואל ראש למושכים, שאול ראש לנמשכים, דוד ראש למנגנים, שלושו ראש לבונים, נבוכדנצר ראש למהרסים, אחשוורוש ראש למוכרים, המן ראש לקונים. מה זה חשוב לנו מי הראש? תגיד לי, מה זה חשוב מי הראש? ואם הוא יהיה זנב? מה חשוב לך מי הראש? תראו איזה רשימה שחז"ל עושים. מי נקרא ראש? אז מה עם אברהם אבינו הראש? פירוש הדבר שההתחלה של העולם. הביטו אל אברהם אביכם ושרה תחוללכם. למה? ממנו בראתי את עם ישראל, זה נקודת ההתחלה. נקודת ההתחלה הייתה מאברהם אבינו, הביטו אל אברהם אביכם ושרה תחוללכם. כי אחד קראתי ואברכהו וארבהו. הביטו אל צור חצבתם, אל מכבת בור נוכרתם, בבקשה תסתכלו אל הראשית. המגיד מראשית אחרית. הקדוש ברוך הוא יודע את מי הוא שם בראשית, ואחרי זה הוא יודע איך נגמר הדבר. הקדוש ברוך הוא עליו נאמר, אני ראשון ואני אחרון. זה הכוח של ראשית. למה הבאתי את כל זה? בגלל שבעזרת השם בעוד שבועיים, נשב כולנו בליל שבת קודש, ליל ראש השנה. ונאכל רוביה וסילקה וקרתי ותמרי ותפוח ודבש וראש של כבש וראש של דג וכל אחד, כל המויסיף מוסיפים לו, ברוך השם. ונגיד לי רצון וירצון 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 וירצון. למה עושים את זה? כי זה ראש השנה, אומרת הגמרא בקריטות, אומרת הגמרא באוריות. רי שתה סימנה לכולי שתה. תחילת השנה הוא סמל לכל השנה כולה. ואיך שאתה ברי שתה, כך תראה כל השנה כולה. ואם תאכל דברים טעימים, ואשר מתוקים, תהיה לך שנה מתוקה. ואם תאכל דברים שגדלים מהר, כמו שאומר שם הרש"י, מה המיוחד בהם? או שהם מתוקים או שהם גדלים מהר, גם אתה בעזרת השם תגדל מהר. יוצא שההתחלה של דבר יש לו משמעות לכל השנה כולה, אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא קמ"ז. אמר רב זביד, היום הקמה דרי שעתה, היום הראשון של השנה, היא חמים, כל הושעתה חמימה. אם היום הראשון של ראש השנה חם, כל השנה חם. היא קריר, אומרת הגמרא, כל הושעתה קרירה. אם הוא חם, אז כל השנה יהיה חם. אם הוא קר, כל השנה יהיה קר. פירוש דבר שמה? שההתחלה של דבר הוא היסוד של כל התורה כולה. לאחר שלמדנו את היסוד הזה בסייעתא דשמיא, נוכל להתחיל לסגור קצוות עד כמה שידנו משגת. רבותיי, מה הראשית של אברהם אבינו בארץ ישראל? מה נקודת הראשית של אברהם אבינו? אתם יודעים מה? מה הראשית של אברהם אבינו בארץ ישראל? שכם. שכם זה התחנה הראשונה. שכם זה התחנה הראשונה, שכם זה הפעם הבאה כשיעקב אבינו חוזר, התחנה הראשונה שלו שכם. והוא קונה את המקום במאה כסיתה כדי לעשות שם את הארגזים והעיבל, כמו שאומר לנו רבנו בחיי. הפעם השלישית כשנכנסים לארץ ישראל לאחר שיבוד מצרים, עוברים את הירדן, כבר משה לא נכנס, נכנס יהושע בן נון, י' בניסן. ביום אחד עוברים מהירדן עד הגריזים להר עיבל. למה? כי זה נקודת הראשית של אברהם אבינו. זה נקודת הראשית של אבינו הראשון, אבי האבות,
אברהם אבינו. אם הראשון התחיל שם, גם הכניסה הראשונה של יעקב תהיה שם. יצחק לא יצא מארץ ישראל, אבל יעקב שיצא שם הוא ייכנס, ועם ישראל יעבור ביום אחד 60 קילומטר, יעבור בניסים 60 קילומטר, ויצא אתכם על כנפי נשרים. אף אחד לא עמד בפניהם, כל מי שעמד בפניהם נתרז. למה צריכים ניסים כאלה? כי הקדוש ברוך הוא רצה שהראשית תהיה באותו מקום שהיה הראשית של אברהם אבינו. אומר הספר אוזניים לתורה, שם אברהם אבינו בנה את המזבח, ושם הוא קיבל את בשורת ארץ ישראל ובשורת הזרע. במקום שבו הודע אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא על ארץ ישראל, ציווה הקדוש ברוך הוא ביום שנכנסים לארץ, אומר האוזניים לתורה, תלך הדר גריזים להר עיבל, ותגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא, שבמקום הזה נתן הבטחה לאברהם אבינו, שהארץ הזאת תהיה של עם ישראל. לאותו מקום הולכים, לשם, כדי להגיד תודה רבה. הקדוש ברוך הוא לימד אותנו מהו כוח הראשית. אברהם נכנס משם, יעקב נכנס משם, וישראל הלכו לשם. חד המחת, כי זה כוח הראשית. ללמד אותנו עד כמה הכוח של הראשית פועל בעולם. רבותיי, אם אלה הדברים, נוכל להבין מה אומר לנו הספר מעיין גנים. רבותיי, אברהם אבינו חיפש, בראה שעם ישראל נכנס לארץ ישראל, מה תהיה העבירה הראשונה של עם ישראל? איזה עבירה ראשונה יעשה עם ישראל בכניסה לארץ ישראל? מה הייתה העבירה הראשונה? כשיעקב אבינו נכנס לארץ ישראל, העבירה הראשונה הייתה כששמעון ולוי עשו מעשה בלי לשאול את אבא שלהם. מה אומר אבא שלהם? אחרתם אותי להבישני ביושב הארץ. זו הייתה העבירה הראשונה. ביקש אברהם אבינו, ריבונו שלם, נכנסתי לשכם, הבטחת לי לזרעך אתן את הארץ הזאת, תראה לי בבקשה אם הכניסה שלי תהיה טובה או הכניסה שלי תביא דברים לא טובים, כי הראשית שלי בקדושה. הראה לו הקדוש ברוך הוא רק את הראשית של הכניסה. מה הוא הראה לו? שבני יעקב נלחמו עם שכם בלי רשות של יעקב אבינו. זה ההשלכה. זה ששכם בן חמור לקח את דינה, זה לא עבירה של עם ישראל. זה עבירה של שכם. איזה עבירה שלהם? שלקחו את דינה, ולא רק לקחו את דינה, גם לא הרגו את זה שזה חטף את דינה. אז עברו גם על גזל, ועברו על זה שהם לא דנים, כמו שאומר הרמב"ן. העבירה שלהם זה עבירה שלהם, זה לא מעניין את אברהם אבינו. את מה מעניין אותו? מה הילדים שלי יעשו בכניסה לארץ ישראל? הראה לו הקדוש ברוך הוא עבירה מספר אחת, שלא שמעו לקולו של יעקב אבינו. פחד אברהם אבינו, ריבונו של עולם, אם זאת תהיה התחלה שלהם, האם הארץ הזאת, המקום הזה, יהפוך להיות מקום לא טוב? על המקום הראה לו הקדוש ברוך הוא הר גריזים והר עיבל. אברהם, באותו מקום שבני יעקב עשו שלא כדין, לא תהיה לזה השפעה רע. למה לא תהיה לזה להשפעה רע? כי המקום הזה יעקב יקנה אותו במאה קסיטה, ובמקום הזה בכניסה לארץ ישראל, שם עם ישראל יעשה ברית של קבלת התורה בהר גריזים והר עיבל, ברית של הערבות ההדדית שנעשה שם. זה נעשה בהר הזה, ולכן הקדוש ברוך הוא לקח אותם דווקא לשם. למה דווקא לשם? בגלל סיבה פשוטה, כי זה התחילתו של אברהם אבינו, וזה התחילתו של יעקב אבינו. והאבון הזה שאחרי יוסף, שבני יעקב לא שמעו בקול יעקב אבינו, לא הייתה לו השפעה. למה לא הייתה לו השפעה? כי שם מתפלל אברהם אבינו שכוח הראשית שלו לא יעשה רעה למקום הזה שהתנהגו בראשית לא כנגד יעקב אבינו. ולכן הראה לו הקדוש ברוך הוא שאין השפעה רע. אלא מה? הר גריזים והר עיבל. זה הדבר הנוסף שאתה מקבל. ברית התורה! יעקב אבינו נכנס לארץ ישראל, קנה את שכם. יעקב הוא עמוד התורה, אם הוא עמוד התורה. המקום הזה שבו קנה אותו יעקב אבינו, שם תהיה ברית התורה. שואל הרב נבנצל, למה צריך לעשות עוד פעם ברית? כבר עשינו ברית אחת. קבלת התורה מחודשת, אומר הרב נבנצל. כמו שהיה בהר סיני, נתן לנו כמה בדוגמאות. גם אבנים, וגם כתבו את התורה, וגם אלו עולות ושלמים, הכל אותו דבר. למה צריכים לחות עוד פעם? אומר הרב נבנצל פשוט מאוד. האנשים שהיו במדבר ושמעו את הברית הראשונה בהר סיני בפרשת משפטים, רובם ככולם מתו, לא נשארו כבר מהם. 585 אלף מתו במרגלים ובמתוננים והמתאבים, לא נשאר מהם אף אחד כבר. מה היו צריכים לעשות?
האנשים החדשים צריכים לשמוע ברית מחודשת. איפה הברית מחודשת הזאת? הברית המחודשת הזאת, עשו אותה עוד פעם בהר גריזים והר עיבל, זה הברית המחודשת מעין מה שהיה במעמד הר סיני. אותו דבר, העתק הדבק מה שהיה במעמד הר סיני, חוזר עכשיו בחזרה. אלה הדברים שמלמדים אותנו רבותינו בעניין הזה. אם ככה, אני רוצה רק לומר נקודה אחת. בא הספר דעת תורה לרבי ירוחם ממיר, וכותב דבר נפלא, ובעזרת השם ממנו נוכל להבין יסוד נפלא בעבודת השם. למה ציווה הקדוש ברוך הוא לכתוב את התורה באותו יום, ב-70 לשון? ובאותו יום כתבו על האבנים, מה מונח כאן בזה? כותב רבי ירוחם ממיר, אני רוצה להקריא לכם את הקטע, מי שרוצה יכול לעיין בספר ותלמודו בידו שמעתיק אותו. הנה זה דמיון של שלט התולים על פתח החנות. רבותיי, אתה בא לחנות, כתוב יין. יין. אתה יודע שאתה לא יכול למצוא שם לא מסמרים ולא משקפיים. כתוב יין. יש שם כל סוגי היין, מכל החברות, מכל החברות, מכל הסוגים, מכל המינים. אלכוהול 5%, 15%, 17%, מוגז, לא מוגז, מוקפץ, לא מוקפץ. בציר חדש, בציר ישן, מלא ינות, אתה בא לשם, מי שאוהב את הינות, ברוך השם יכול לתאם שם כמו בתוך מרתף היין, כמו שכתוב. יפה מאוד. אתה רואה, כתוב אופטיקה. אתה מבין שלא מוכרים שם ביצים, נכון? אין ביצים, זה אופטיקה. אתה בא לחנות של חומרי בניין, לא תמצא שם אופטלגין. למה אופטלגין? יש בבית מרקחת. יש חנות שנקראת הכל בדולר. מה יש שם? מהוידו ועד כוש. כפפות, עפרונות, מה שאתה צריך, מדבקות, פלסטרים, משקפיים עד מספר 1.25, הכל יש שם, גם אופטיקאי וגם אקמול לפני שפג התוקף, כל מה שאתם צריכים, הכל יש שם. למה? הכל בדולר. מה שנכנס בדולר, הכל בפנים. רצה הקדוש ברוך הוא, כותב רבי ירוחם ממיר, ארץ ישראל זה לא הכל בדולר. ארץ ישראל היא ארץ ישראל בתורתיה. אמר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה לשים שם שלט, ושלא תחשוב שבשלט הזה נמצאים כל מיני מוצרים. הבית הזה, בית המסחר הזה, יש בו שלט אחד. מה כתוב שם? ביום עוברך את הירדן עם פסיעתך הראשונה עלי דרך ארץ ישראל. סמוך עם בידך, תשים לך שלט, ועליו כתוב. מה כתוב עליו? שלט אחד. בארץ הזאת, הארץ של תורה. ולכן ציווה הקדוש ברוך הוא באותו יום שפתחו את ארץ ישראל ונכנסו, לכתוב את התורה ב-70 לשון, לומר לנו ארץ ישראל בתורתיה. ארץ ישראל זה בתורה. אומר הרב נבצל, אין תורה של המדבר דומה לתורת ארץ ישראל. מהות אחרת לגמרי, תורת ארץ ישראל. בא הקדוש ברוך הוא ואמר לעם ישראל, נכנסנו לארץ. מה המטרה? ביום אחד, 50-60 קילומטר. בשביל מה? דבר ראשון, להיפגש עם המקום שבו אברהם אבינו עשה מסבח, וקיבל לבשורת הארץ, להגיד תודה רבה, ריבונו של עולם. אחד. שתיים, כדי לכרות ברית חדשה. על מה? מעין מעמד הר סיני, כי כל אלה של מעמד הר סיני כבר מתו, עכשיו צריכים ברית חדשה. ולומר שהארץ הזאת יש לה מטרה אחת. מה המטרה? ארץ ישראל בתורתה. זה ארץ ישראל. ארץ ישראל נקראת כמו ששלושה דברים נקנים בייסורים. ארץ ישראל, תורה ועולם הבא. זה היסוד של הארץ הזאת. ולכן כותב לנו רבי ירוחם ממיר, מפת התורה, תגיד לך, כל מוצאיה של זאת המדינה, הפוך בה והפוך בה וכולה בה. כל עסקי המדינה ואנשיה בתורה ולא בזולתה. אם אינך רוצה לידע מה דימו הארץ ומה טובה לאזרחיה, תקרא את השלט הזו. יש כאן 70 לשון. ביום אשר תעברו את הירדן, ראו, תראו ותזכרו תכלית הארץ. תקימו שלט להראות כי אמנם כל מסחרה, מסחר התורה, וזו לא זלתה כלום. עד כאן הדברים. למדנו מה מונח כאן בכוח הראשית. מה הראשית הזאת של אברהם אבינו בשכם, הראשית של יעקב אבינו בשכם, והראשית של עם ישראל ב-60 קילומטר להגיע לשכם, למקום שבו קראת הקדוש ברוך הוא ברית עם אברהם אבינו. שם נחתה הברית, ולשם אנחנו חוזרים בסייעתא דשמיא. אם ככה, לאחר שלמדנו את זה, נוכל להגיע רק לנקודה אחת, ובזה לסיים. אנחנו מתכוננים אל ראשית השנה.
ידוע לכולם שהפרשה הזאת בעצם היא סיומה של שנה. למה? כי חז"ל הקדושים אומרים, תכלה שנה וקללותיה. באמירת הקללות מסתיימת השנה. השנה הזאת שמסתיימת, צריך לדעת שאדם שמסיים שנה ומתחיל שנה, מתחיל שנה עם ביקורים. זה תחילת השנה. לדעת להגיד תודה רבה על מה? על שתי רימונים ושתי תאנים. הוא רואה תאנה כושר עליה גמי, רואה רימון כושר עליו גמי. עולה לירושלים להגיד תורה, איך כותב לנו על שייך הקדוש? על מה כל החרדה הזאת, על דבר ששווה פחות משווה פרוטה? כמה עולה קילו תאנים? לא יודע. אין לי מושג, אני לא קונה תאנים. כמה זה עולה? לא יודע, 10 שקל קילו. כמה נכסים תאנים בתוכו? 10 חתיכות. 15 חתיכות. אז כמה עולה כל חתיכה? שקל. ושתי חתיכות כמה? 6 שקל. על 6 שקל עוזב לך רופא אף אוזן גרון את הבית שלו בצפת, שם בסלסלה, יש לו רק שתי עצי תאנים בגינה. שם על הסלסלה, סלינו על זה, יוצאים בקריאה, יוצאים לירושלים. חודש הולכים ברגל. למה? להגיד תודה רבה על שתי תאנים. להגיד תודה רבה על שתי רימונים. מה, בשביל זה נוסעים לירושלים? בטח נוסעים. למה? אתה לא רוצה לשמוע בת קול? יעקב, להתראות שנה הבאה. מה? תתקשר מיד לסוכן ביטוח, אומר, תבטל הפוליסה. קיבלתי הבטחה בעזרת השם להתראות שנה הבאה. מי לא רוצה כזה הבטחה? רבותיי, למדנו כאן, מסיימים שנה, אתה רוצה הבטחה לכן תזכה שנה הבאה? יש לנו דרך אחת. מהי הדרך? לדעת להגיד תודה רבה על השנה שנתן לנו הקדוש ברוך הוא. מסיימים תשפ"ג, להגיד תודה רבה. לדעת להגיד תודה רבה על כל צעד ושעל. כמה כוח הראשית פועל בראש השנה. אומרת ירושלמי, כל מאן דדמיך בראש השנה, כל מי שיושן בראש השנה, מה קורה לו? יושן מזלו. יש אחד אמר לי, הוא מעדיף שהמזל שלו יישן. אחד אמר, רבותיי, המזל שלו ישן. כל מה אומרת הגמרא, כל מי שיושן בראש השנה, אסור לאכול אגוזים. למה אסור לאכול אגוזים? גימטריה חטא. חטא זה ודאי גימטריה חטא. אגוזים זה רק גימטריה, החטא בעצמו ודאי ככה. וכל הכועס, אומרת הגמרא, אדם שכועס בראש השנה, כי לא עובד עבודה זרה בראש השנה. אתה ממליך את הקדוש ברוך הוא למלך ואתה כועס? כל השנה כולה אסור לכעוס. כל הכועס כאילו עובר עבודה זרה. המשבר כלים מחמתו, מה זה לכעוס? מאיפה זה מה נולד לך העניין הזה של הכעס? מה זה כעס? דברי חכמים בנחת נשמעים. אם אתה לא יודע שמיע בנחת, אז אל תדבר. מה זה המידה הזאת של הכעס? הכעס שבן אדם כועס, סימן שמה? סימן שיש לו דברים רעים בתוך הלב. האדם שיש לו דברים טובים, הוא לא כועס. לא כועס. עשו לך משהו, כמו שאביר המשרוד סלנטר. מעשה בחסיד אחד שקניתתו אשתו בערב שני בצורת. איפה הלך לישון? בית הקברות. למה הוא שם בבית הקברות? אמר, מחר אני הולך להמיך את הקדוש ברוך הוא למלך ואני כועס? איפה המקום ששם נרגעים? אתם איפה נרגעים? בבית קברות. שם כולם רגועים, שקט, אף אחד לא מהר, הכל נעשה איזי איזי. זה הפירוש הדבר. אתה בא לתחילת שנה, צריך להתכונן. אתה בא לרגשיס. המגיד מרשיס אחיס, אחרי דבר מראשיתו, הכל תלוי בהתחלה. יש לנו שבועיים, ועוד שבועיים בזמן הזה, אנחנו נמצאים כבר ליל ראש השנה. כל אחד ואחד מאיתנו, שבועיים של עבודה, שבועיים להכין את עצמנו לראש. איך אומרת הגמרא? כל חולי ולא חולי הראש, אומרת הגמרא בשבס. החולי של הראש הוא החולי הכי כבד. שנדע בעזרת השם לשוב בתשובה שלמה, ולהכין את עצמנו לקראת ראש השנה, ובעזרת השם, אם נדע להגיד תודה רבה על כל פרט, נשמע בת קול שאומרת, כן נזכה לשנה הבאה, כתיבה וחתימה טובה לכל בית ישראל.